תשימו לב שכל שבוע שעובר, המצב מתחמם יותר ויותר. עכשיו, זה אנחנו ממש נמצאים איכשהו לקראת הסוף. כולנו נמצאים בחוסר ודאות. לא יודעים מה הטמבל הזה מהירה אני רוצה לעשות. אין לנו על מי להישאל אל האבנים שבשמיים, נכון? מה אנחנו יכולים לעשות? ואנחנו מתקרבים, כמו שאמרתי, ברוך הבא. נכנסת את השכינה. נכון. כמו שאמרנו, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק למה שכתוב במסכת סוטה, דף מוטט עבוד ב', אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אתם יודעים, לפני בערך 10 שנים, שאלו את רב חיים קניבסקי, שהיה גדול הדור, שאלו אותו, אנשי עסקים מחוץ לארץ וכו', שאלו אותו, האם לעשות עלייה לארץ או לא? מה אמר רב חיים קניבסקי? תעשו עלייה לארץ כמה שיותר מהר. כי יכול להיות שיבוא זמן שאתם תרצו לעלות ולא תוכלו לעלות. כשהייתה הקורונה לפני כמה שנים, השמיים נסגרו. לקח זמן, אבל השמיים נסגרו. אנשים רצו להגיע לארץ, לא יכלו להגיע לארץ. אני דיברתי עם חלק מהאנשים פה ואני אמרתי להם כזה דבר. כמה מהר שהשמיים נסגרו בקורונה, יבוא יום שזה ייסגר עוד יותר מהר. יש פה אנשים שיכולים להעיד שדיברנו על זה כבר לפני כמה שנים. פתאום עכשיו, עם כל מה שקורה באיראן, אנשים תקועים, הם לא יודעים אם זה אלפים או 150 או 200 אלף אנשים שתקועים בחוץ לארץ, רוצים להגיע, לא יכולים להגיע. יש עניין גדול בתקופה הזאת להיות בארץ ישראל. היה אצלי מטופל מבוגר שהוא לא פחות מחובר לקדוש ברוך הוא, לפחות במודע. והוא אמר לי כזה דבר, שמואל תקשיב, המצב כל כך גרוע בארץ, שאין מה לעשות, צריך לברוח מפה, צריך לרדת מפה. לאן תברח? תברח לקפריסין, תברח ליוון, תברח לתאילנד. ואז הקדוש ברוך הוא זרק לי משל בתוך הראש, אני אמרתי לו כזה דבר. אמרתי לו, גדעון היקר, יש לי שאלה אליך. בוא נגיד שיש ספינה עכשיו, שהיא נלחמת בים, ליד תאילנד, עם ספינות מסביב. הם נלחמים, ויש פצועים, ויש הרוגים, והם ממשיכים להילחם. חלק מהספנים, הם החליטו די, לא מתאים, פחד פחדים, קפצו למים וברחו לאים, חלק לקופיפי, חלק לקופנגן, חלק לקוטאו, ברחו לכל האים מסביב לתאילנד. זה היו כמה ספנים אמיצים שנלחמו. אחרי תקופה, הספנים האלה שנשארו על הספינה, הם ניצחו את כל הספינות מהאזור, ואז כשהם ירדו לספינות, פתאום הם גילו אוצרות. יעלומים, זהב, תכשיטים. הם עכשיו מעלים את הכל לספינה, פתאום רואים את הפספוס עם הספנים, שוחים, חדירה, חוזים, או, שלום עליכם, איזה מזל שניצחנו את כל הספינות מהאזור, אז בואו נתחולק עכשיו כולנו בכל האוצרות שמצאנו. יגידו הספנים שנשארו, תקשיבו חבובים, תלכו חזרה לקופיפי, תלכו תשתו מנגו שייק, אתם, מי שהיה פה בזמן המלחמה, הוא זה שהתחלק באוצרות. הוא זה שהתחלק ביהלומים והוא זה שהתחלק בזהב. אנחנו עכשיו נמצאים לקראת הסוף. מי שפה מחזיק חזק באמונה, בביטחון, בתפילות, בברכות, הוא זה שיזכה להינצל, הוא זה שיעסוק את היהלומי ואת הזהב, אבל מי שבורח, הוא לא יזכה. הקדוש ברוך הוא יודע מי ברח, מי לא ברח, בגלל זה אנחנו רק צריכים להחזיק חזק, והכי חשוב, לא לפחד, לא לפחד. אמר רבי נחמן מברסלב, כל העולם כולו גשר צר מאוד, בעיקר, מה העניין הזה של לא לפחד כלל? נכון, זה שיר מאוד יפה, אבל מה, יש פה עומק, עומק רוחני. העומק אומר כזה דבר. כל העולם כולו גשר צר מאוד. בן אדם שהולך על גשר צר, בקלות הוא מסתכל ואומר, יואו, ומה יהיה? ואם אני אפול, והגשר כל כך צר, והגשר כל כך רעוע, העיקר לא לפחד כלל. תראה ליעד הסופי, לאן אתה רוצה להגיע? אל תסתכל עכשיו על הגשר שהשלבים הם לא מחוברים. תראה ליעד הסופי, העיקר לא לפחד כלל. אתה בסוף, רק תסתכל לאן אתה רוצה להגיע, הקדוש ברוך הוא מסובב שתגיע. אל תפחד, לא לפחד. הכי חשוב, לא לפחד. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אתם יודעים בקבוצה שלנו, אמא שלי שלחה היום, אני שלחתי את זה לקבוצה, אתם ראיתם בצפונות שנמצאים בתורה, מישהו ראה את זה היום? משהו מדהים. אתם יודעים, בצפונות שנמצאים בתורה, אנחנו רואים שאם עושים, בודקים במחשב, דילוג אותיות קבוע, אבל קבוע. מה זה אומר קבוע? זה אומר, בודקים את המילה חוטים, ורואים שזה נמצא 1564 אותיות בדילוג קבוע. ואז יש טבלה, שהטבלה הזאת זה 1564 אותיות, שורות, 1564 אותיות, אז יש טבלה. ובטבלה הזאת כתוב חוטים, ומילה שחותכת אותם זה איראן, ומילה שחותכת אותם זה משיח, ומילה שחותכת אותם זה לא לפחד.
תסתכלו, הכל זה דבר מדהים. אין לנו על מי להישן אלא על אבינו שבשמיים, אז בגלל זה אנחנו לא מפחדים מכלום. אתם יודעים, כשאנחנו אוכלים לחם, מה עושים לפני שאוכלים לחם? נטילת ידיים. נטילת ידיים, נכון? ואז אנחנו עושים המוצי לחם מן הארץ. אחרי שאנחנו עושים המוצי, בסוף הסעודה אנחנו עושים ברכת המזון. מה עושים לפני ברכת המזון? מים אחרונים. מים אחרונים, נכון? ומה אנחנו שרים? שיר המעלות, נכון? אנחנו שרים פרק בתהילים, אנחנו שרים פרק בתהילים לפני שאנחנו מברכים ברכת המזון. ככה אנחנו בעם ישראל במשך 2000 שנה. פעם אחת הלכתי והתארחתי עם איזה בחור חדש התארחתי עם בחור באיזה אירוח בשכונת בית וגן בירושלים. והבחור הזה, זה ככה פעם ראשונה שהוא רואה שבת כולו באורות, אז הוא מתיישב ליד השולחן, אז ככה עשינו טילת ידיים, עשינו המוצי, אכלנו דגים, ואחרי זה בדרך כלל שרים שירים. אז בעל הבית שואל אותו, אתה רוצה, בוא נשיר איזה שיר, איזה שיר אתה רוצה לשיר? בוא תגיד אתה איזה שיר אתה רוצה לשיר. עכשיו הוא חדש פה, הוא מתחיל, שיר המעלות, אני אומר, לא, לא, שיר אחר, שיר אחר, כי זה כאילו שיר שהוא מסמן את הסוף של הסעודה. אז הוא אומר, לא, לא, בוא תבחר שיר אחר, פחות השיר הזה. וראיתי דבר מדהים. ברגע שמגיעים אנשים שיש להם מחלות כרוניות, שום דבר לא עזר, אנחנו באים ומטפלים בהם בעזרת דיקור וצמחי מרפא, אבל יש דבר נוסף שכל המטופלים שלי בלי נדר לוקחים על עצמם. מה? ברכת אשר יצר. ברכת אשר יצר, כתוב בזוהר הקדוש, מובא בספרים שזו סגולה לרפואה שלמה, ממש. סגולה לרפואת הגוף ורפואת הנפש. וראיתי דבר מדהים. כל מטופל, באמת, כמעט כל מטופל, בן אדם שלא שומר תורה ומצוות, התחיל לברך ברכת אשר יצר עם כוונה מהכתב, ממש הדברים השתנו מאוד, הוא פתאום התחיל להרגיש יותר טוב. ולכן הלכתי ושמעו על השיעור שלנו אנשים מאוד ככה מיוחדים וחשובים, ותרמו לנו ברכת אשר יצר גם עדות מזרח וגם אשכנז מגנט מאוד יפה ששמים על מקרר. אז יש פה, מתי שתזה, תקחו, שימו על המקרר, אחרי שירותים, בין אם זה קטנים, בין אם זה גדולים, מחילה מכבודכם, עוצרים, נוטלים ידיים לסירוגין, שלוש פעמים, אם אין לי נטלן, אני יכול לשתוק ידיים פשוט מהברז, ולעצור ולברך ברכת אשר יצר מהכתב, וזה סגולה לרפואה, זה בדוק ומנוסה. איצי גלבוע, בחור כבן 18 מאוד השרון, נדלק פה הניצוץ היהודי ביום שמחת תורה, בזמן שמחבלי הנוחבה של החמאס ימח שמם וזכרם ביצעו פרעות בתושבי הדרום. המראות המחרידים של הטבח לא נותנים לו מנוח, והוא בתהליך מואץ של חזרה בתשובה. כל יום הוא מקפיד ללכת לשמוע שיעור תורה מאיזה אברך צעיר שמקרב יהודים לאביהם שבשמיים באזור השרון. והנה, באחד השיעורים, אותו אברך דיבר בלהט על חומרת איסור גזל ועל עונש עבור פרוטה אחת שבן אדם גוזל, אסור לגזול אפילו פרוטה. איציק הסתובב כל היום מעורר כולו, ובשעת לילה מאוחרת הוא התקשר לאחד הרבנים וסיפר את הסיפור הבא. אבא של איציק הוא עובד בתנובה, ואבא של איציק הוא עדיין לא שומר תורה ומצוות, ואבא של איציק כבר שנים רבות, מדי כמה ימים, חוזר עם שקיות עמוסות מכל טוב הארץ מתנובה. מגבינות נפוליון, גבינות מותחות, גבינות צהובות, מעדני יופלה במתיקות מעודנת, כל זה בצד החלבי. בצד של הדגי סלמון ובשר רולדה, בצד הבשרי. בקיצור, כל המוצרים שמיוצרים על ידי תנובה נמצאים בתוך השקיות של אבא, מדי שבוע בשפע רב. אלא שלמיטב ידיעתו של איציק, כל השפע לא בא ביושרה, אלא כאשר כל העובדים מסיימים את העבודה ויוצאים מהמפעל, אבא שלו נשאר עוד כמה דקות, ולאחר מכן מתחיל להמיס, ועכשיו שואל איציק האם הוא עובר על איסור גזל כאשר הוא אוכל ממה שאבא שלו מביא. איציק הוא גר בבית ואבא שלו מביא מתמים, האם איציק עובר על איסור גזל, או שלאחר שאביו גזל אין זה אלא עסק שלו עם תנובה? אולי רגע אני אסיים, סליחה, אבל האוכל עצמו לא עובר באיסור אכילה לבני הבית. ואתה באנו לשאול שלוש שאלות. אחד, כאשר איציק ושאר בני הבית אוכלים, האם הם עוברים על איסור גזל או לא? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם יש בכך איסור נוסף של מסייע לדבר אווירה, שהרי בגלל שהם אוכלים, אבא רואה שהם נהנים, והוא ממשיך במעללים שלו ומביא עוד ועוד אוכל. שאלה שלישית,
מה הדין הילדים שכבר נשואים שמגיעים לשבתות? האם הם יכולים לבוא לשבתות, או בכדי לא לפגוע בהורים בכך שהם יבינו מה הסיבה ש... האם הם יכולים לא לבוא לשבתות, או בשביל שההורים לא ייפגעו, אז בכל זאת, האם מותר להם לבוא, אסור להם לבוא? שורה תחתונה, האם הילדים הנשואים מותר להם לבוא, אסור להם לבוא? כי אם הם באים, הם אוכלים כל המתמים שאבא גזל מתנובה. מה אתם אומרים? אפשר לתת תשובה על כל אחד בנפרד, אבל אפשר להיות תשובה... בואו נגיד קודם כל, איציק עצמו, האם הוא יכול לאכול מהמתמים שאבא שלו הביא? לא. אבות אנחנו בוסר ובני שני פנים תקנה. אם הוא יודע שבזה גם... לפחות את זה אנחנו יודעים, כאילו אסור. אני רק חייב להגיד לגבי המשפט הזה, יש משפט שאומר, אבות אכלו בוסר ושני בנים תקנה. לכאורה יש פה שאלה גדולה. האבות עשו עבירות, והשיניים של הבנים... ייפגעו, האבות עשו עבירות והילדים ייפגעו ממה שהאבות עשו, זה לא פייר, זה נשמע לא פייר, התשובה היא כזאת, אבות אכלו בוסר ושני בנים תיקנה בתנאי שהילדים ימשיכו בדרך הקלוקלת של האבות, אם הילדים לא ימשיכו בדרך הקלוקלת של האבות, הם לא יאנשו על מה שהאבות עשו. איך אמרת, קרא דאבוה, לא? אז אני אומר, האבות אכלו בוסר ושני בנים תיקנה, זה רק בתנאי שהילדים המשיכו ללכת בדרך הקלוקלת של האבות. עכשיו נשאלת שאלה, האם איציק יכול לאכול מהדברים שאבא שלו הביא? יכולה, אבא שלו לא בסדר, הוא גזלן. אני חושב שאם הוא יודע, ידיעה משחקת בו. אם הוא לא יודע, הילד תמים אבא סמוך, אין הוא לא אשם. אבל אם הוא כבר יודע ובבגרות ושאבא גזל כדי, יש לו אוכל באשמה. אחרת אולי הוא מעלה את זה לרב. כן, בדיוק. הוא יודע ואסור לו לאכול. חן, מה אומר? מחילה, לא שמעתי כל כך השאלה. לא, אני אומר שאותו איציק, הוא התחיל להתחזק אחרי כל מה שהיה בשמחת תורה, ועכשיו הוא מגלה שאבא שלו שעובד בתנובה כבר הרבה שנים, כל פעם מביא מטעמים מתנובה, והוא מגיע הביתה, והוא עכשיו אוכל מהמטעמים שאבא שלו הביא מתנובה, והוא שואל האם מותר לו, הוא מתחזק, והוא שואל האם מותר לו לאכול מהמטעמים שאבא שלו הביא, או שם זה גזל. קודם כל, אם בן אדם לא ידע, אז בן אדם לא ידע, אבל אם בן אדם יודע, האם מותר לו לאכול? אז עכשיו יש פה איזה... אני חושב שיש עניין של כיבוד הורים אולי. על אף זה לדעתי הוא גם חייב למחות. רגע, שנייה, מה אתה אומר? אני אומר שהוא, על אף כיבוד ההורים הוא חייב למחות במקרה כזה. אוקיי, רגע, מה את אומרת? לדעתי זה לא קשור להורים, כי הוא יכול להגיד אני. אותו מהדברים, ולהגיד שבסדר, יש גם טוענים בטעם, כמו שאומרים, מקבלים על זה מסכורת, שטוענים. אוקיי. וזה לא גזל. לא גזל, למרות שהוא יודע בוודאות שאבא שלו גוזל. למה? הוא יודע בוודאות שאבא גונב מתנובה. אני חושב שכיבוד הורים מכשיר שרץ. מה אתה אומר, מאית? יש מצווה חשובה, הוכח תוכיח את עמיתך. ולא תישא עליו חטא. אמת. אז אם יש את המצווה הזאת שהיא חשובה, קל וחומר באבא שלו, זה עוד חל עוד יותר. אז אתה אומר שהוא צריך להוכיח את אבא שלו. כן. היום אנחנו נלמד בלי נדר, הלכות כיבוד הורים, אתם תראו שזה כל כך מורכב, כל כך לא פשוט, כל כך רציני, ולכן בואו נחזור עכשיו לשאלה שלנו. יש פה איזושהי, אני אומר, תשובה. יופי, אז קודם כל, ככה, יש פה איזושהי אקסיומה, שהנחת יסוד שאתם לא לגמרי יודעים, ואנחנו נראה את זה בפנים. בן שגר בבית שאביו גוזל אוכל וכדומה ממקום העבודה ומחנויות, יש להקל לו בדוחק להמשיך לאכול בבית אביו. להקל בדוחק, לא כזה פשוט. מאחר ויש קניין גזלה לאבא וקניין שינוי מעשה בבישול. מה הכוונה? יש קניין שנקרא שינוי מעשה, גם אם בן אדם גוזל ועכשיו עושה איזה שינוי בדבר, הוא קונה את זה על ידי השינוי בדבר, אז מה שהבן אוכל זה לא מה שאבא גזל. בוא נמשיך. שינוי מהות. רגע, רגע, אני שואל, בוא נקרא, וקניין שינוי מעשה בבישול או חיתוך המוצרים, וגם אם הבן עושה את השינוי שחותך או שמשנה בפיו היות ואינו מתכוון לגזול, נחשב קניין שינוי לאבא והוא אוכל מאף, כלומר
ברגע שהאבא לוקח ופותח את המעדן יופלה וכולי, יכול להיות שגם הפתיחה עצמה זה נקרא קניין שינוי, ואז יוצא שזה הפך להיות של האבא. זה שהאבא יצטרך לתת דין וחשבון מול בורא עולם על זה שהוא גוזל מתנובה, זה דבר אחד. אבל האם הבן עובר איסור בזה שהוא אוכל? התשובה היא לא. בדוחק, אבל שימו לב את הלשון בדוחק. שמה מנצח? הטיעון של כיבוד הורים למעשה פה? שאלה ממש טובה, אנחנו תכף נדבר על זה. כיבוד הורים, כי הוא יכול להגיד אני לא... רגע, רגע, בואו נמשיך. אלא שכל זה מצד איסור גזל, אבל שאלנו, האם הוא מסייע בכך לאביו? יכול להיות שבגלל שהוא כל כך נהנה ממעדן יופלה, אבא ממשיך לגזול מתנובה. אבל האם הוא מסייע בכך לאביו? הוא כן מסייע בכך לאביו, ואין להתיר לו, אלא במקום שיכול לבוא לידי פיקוח נפש. זאת אומרת שהוא חייב עכשיו, אם הוא לא יאכל עכשיו יופלה במתיקות מעודנת, הוא ימות במקום. במצב כזה יש להקל, אבל אם זה לא המצב, אסור לו, כי בזכות זה שהוא כל כך נהנה מהמעדן יופלה, זה גורם לאבא שלו לגזול עוד, ומכל מקום. אם הוא יכול לדעת איזה מוצרים בדיוק גנובים, עדיף שיוכל רק משאר הדברים בבית שאינם גנובים. ובנים שמתארחים, שאלנו מה לגבי ילדים שמתארחים אצל האבא בשבת, בנים שמתארחים בבית זה שאינם סמוכים על שולחן אביהם, עדיף שלא יבואו כלל לבית אביהם, כל עוד הוא לא עוזב את עסקי הגניבות, והם ינסו להסביר לו בצורה יפה ומנומסת שעד שזה לא פוסק, התורה הקדושה מונעת מהם להגיע להתארח בשבת. שורה תחתונה, האבא ודאי גזלן. הבן שנמצא בבית שלו יכול לאכול בגלל שנוצר שם איזשהו שינוי. זה לא מצווה לאכול, אבל אם הוא אוכל, אז הוא לא עובר איסור. אבל זה לא מצווה לאכול. הילדים שכבר לא גרים בבית, שלא יאכלו, ועד כדי כך שלא יאכלו, כי אם כל האוכל בשבת על שולחן שבת גנוב, גזול, הם אומרים להורים, אנחנו לא מגיעים לשבת. ואיפה כיבוד הורים? סליחה. שאלה מצוינת. ועכשיו אנחנו נלמד היום הלכות כיבוד הורים, ואנחנו נראה שלא בכל מצב כיבוד הורים זה אחד המצוות הקשות. וכתוב במסכת, אני אראה לכם בפנים, מסכת סוטה דף למד א' כמדומני, כתוב שלושה שותפים באדם, אנחנו נראה את זה בפנים, אביו אמו והקדוש ברוך הוא. זה אומר שלכל אחד מהם 33.333%. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אז אבא יש לו משקל כמו הקדוש ברוך הוא, אמא יש לו משקל כמו הקדוש ברוך הוא, ובכל זאת אם יש דברים שהם נגד התורה, אם אבא אומר לבן שלו אני רוצה שתיסע בשבת ותביא לי סיגריות, הבן אומר אבא אני אוהב אותך, אני לא יכול לעשות את זה. למה? כי כמו שאני מצווה לא לחלל שבת, גם אתה מצווה לא לחלל שבת. אז כל מה שלי אסור, גם לך אסור, אני לא יכול להקשיב לך. ולכן, בגלל שהקדוש ברוך הוא מצווה לא לגזול, אז הבן שמגיע להתארח בשבת, אומר לאבא שלו, אבא, אני אוהב אותך, אני לא יכול להגיע לשולחן שבת ולאכול מהדברים שאתה גונב, כי זה נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה דעת תורה. אחרי שאנחנו אמרנו את כל זה, אני רוצה שנעבור על כמה הלכות, ואתם תראו שהיום אנחנו נלמד עוד כמה דברים שיסגרו לנו עוד כמה חתיכות בפאזל בהקשר של מה שדיברנו. אני רק אגיד לכם בעניין של הלכות גזל, אתם יודעים שהלכות גזל הן מאוד מאוד חמורות, וצריך להחזיר את הגזל שבן אדם גוזל. והיה איזה בחור אחד לפני כמה שנים שהיה לו מפעל של כוסות חד פעמיות בארצות הברית, הוא עשה המון המון כסף, והוא חזר בתשובה, הגיע לארץ והתחיל ללמוד בישיבה. הוא ניגש לרב שלו ואמר לו שהוא רוצה לדבר עם הרב. הרב אמר לו מה העניין? הוא אומר, הוא רוצה לשאול את הרב מה לעשות. יש לו מפעל הרבה שנים, כבר כמה וכמה שנים, של כוסות חד פעמים. הוא מוכר שרבולים של כוסות חד פעמים, ועל כל שרבול כתוב שיש שם 100 כוסות. אבל הוא בתור ישראלי קומבינטור, הוא ראה שהוא יכול גם למכור 92 כוסות. ולפעמים 90 כוסות, ולפעמים 89 כוסות, כי אף אחד לא סופר. ואז הוא התחיל למכור 89 כוסות, ואנשים שילמו על 100 כוסות, והוא עשה המון המון כסף. והוא שואל את הרב עכשיו, הוא רוצה לחזור בתשובה, מה עושים? אמר לו הרב כזה דבר, יש מה שנקרא תשובת המשקל, כלומר, בן אדם עשה עבירה, תעשה תיקון באותו מקום שעשית את העבירה. אמר לו הרב כזה דבר, המפעל עדיין קיים, הוא אמר לו כן כבוד הרב. הוא אומר, מעכשיו תמכור, בוא נעשה חישוב, הגעת למצב שמחרת 89 כוסות, בוא תמכור 111 כוסות, בוא תמכור 107 כוסות, בוא תמכור יותר ותפרסם שאתה מוכר 100 כוסות. וזה מה שהוא עשה. עברו כמה חודשים, והוא עושה את זה קבוע, ותוכנית כל בוטק בארצות הברית החליטה לבדוק
את השרבולים של הכוסות של החברות בארצות הברית. והם רואים שחברה אחת מוכרת 92 כוסות והם מפרסמים 100, וחברה אחרת מוכרת 95 כוסות והם מפרסמים 100. ויש חברה אחת של איזה יהודי, צדיק, שמוכרים 107 כוסות. וזה היה כזה, זה פורסם בשידור בפריים טיים, וכל ארצות הברית רעשה וגעשה שבן אדם ככה צדיק ומוכר 107 כוסות, כשהוא כותב רק 100 כוסות, ובזכות זה כל המחירות שלו עלו וקפצו. זה נקרא תשובת המשקל. אז אנחנו רואים שבן אדם שחוזר בתשובה ועושה, מה זה חזרה בתשובה? דיברנו על זה, זה לא לשנות החיצוניות. זה 4 פרמטרים, חרטה על העבר, קבלה לעתיד, אמירה בפה, מה שנקרא וידוי, ועזיבת החטא. זה מה שהוא עשה, ובן אדם שחוזר בתשובה על מעשים שהוא עשה, הוא אף פעם לא מפסיד, רק מרוויח. וזה מה שהיה עם הבחור הזה. מי"ז בתמוז, זה תשעה באב, זה נקרא ימי בין המצרים. שלושת השבועות שראשיתם בי"ז בתמוז, והסוף שלהם בצום תשעה באב, נקראים בין המצרים. על פי הפסוק במגילת איכה, מגילת איכה זה המגילה שאנחנו קוראים, בתשעה באב. איזה מגילה אנחנו קוראים בפורים? נכון, ואיזה מגילה אנחנו קוראים בשבועות? מגילת רות, נכון? ובתשעה באב אנחנו קוראים מגילת איכה. שירים. מתי? בפורים. בפורים מגילת רות. בפסח, נכון. בפסח אנחנו קוראים שיר השירים, נכון? בפסח אמרתי. נכון, נכון. אז אנחנו בפסח קוראים שיר השירים, וכתוב במגילת איכה. כל רודפי הסיגוה בין המצרים, בימים האלה שמי"ז בתמוז, תשעה באב, נוהגים מנהגי אבלות. וככל שמתקרבים לתשעה באב, האבלות, ביטויי האבלות הולכים ומחמירים. בסולם של אבלות מבחינים שלושה שלבים. יש מי"ז בתמוז עד ראש חודש אב, מהיום, מראש חודש אב עד תשעה באב, והשבוע שחל בו תשעה באב, השבוע תשעה באב חל ביום שלישי, אבל הצום מתחיל מיום שני בערב. ולכן, ככה במאמר מוסגר, לצערי הרב, אנחנו לא ניפגש ביום שני הבא, כי זה צום תשעה באב, ערב תשעה באב, נכון? אז הצום מערב תשעה באב, מיום שני בערב, עד יום שלישי בצאת הכוכבים. כמו כיפור כזה, 24, 5 שנים. ממש, כן. ותשעה באב זה היום הכי שחור בשנה. למה? בוא נראה בפנים. מראש חודש אב ועד למחרת תשעה באב. עכשיו נכנסנו לשלב השני באבלות. אז זה נקרא תשעת הימים. ואסור בתספורת, אסור בבילויים, אסור להתחתן. אבל בנוסף אסור גם לאכול בשר או לשתות יין. אסור לאכול בשר ולשתות יין במהלך השבוע. בשבת קודש, מצווה לאכול בשר, מצווה לשתות יין. כל זה אנחנו לא אוכלים עכשיו, לא אוכלים בשר, לא שותים יין, זכר לחורבן הבית. השבוע שבו חל תשעה באב, זה אומר שבוע הבא מיום ראשון, זה כבר הרבה יותר חמור, כבר נכנסים, עולים עוד שלב. בשבוע זה מוסיפים לכל האיסורים שהזכרנו, איסור נוסף, לא רוחצים במהלכו רחיצה של תענוג, אסור להתקלח רחיצה של תענוג. כמו שאמרנו פעם שעברה, אכן אמר, אנחנו גם אם אנחנו מתקלחים כי חם בחוץ ואנחנו מזיעים, אנחנו לא מתקלחים ממים חמים, אנחנו לא שמים ברווז צהוב ושמים סבונים, אנחנו מתקלחים עם מים יותר קרים, בשאיפה מים ממש קרים, אנחנו לוקחים חלק בתענית הזאת שאנחנו נמצאים בה. שמו, יש לי שאלה. כן. הייתה שאלה פשוט של מישהי ששאלה, ואם אני, כאילו, בקיץ מתגעת הפעמים במה דברים, אוהבת מים קפואים, אוהבת את זה. מה זה אומר? זה יותר נו. אז היא יכולה להתקלח במים קרים, אבל בכל זאת אם יש לה יותר צער במים חמימים, אז שתתקלח במים חמימים. כן, מטרה יצאה. זה גם שיטה טובה. אמת ויציב. בשביל לקחת חלק באבלות הזאת, לא לעשות מקלחת עכשיו 20 דקות, לעשות 7 דקות מתקלי, או בתקופה שלכם זה היה כנראה 4 דקות מתקלי. נכון? לעשות מקלחת זריזה. נכון, זה עוד צער, נכון, להשתמש בסבון שעושה במיוחד צורף בעיניים, עוד צער, כל מה שאפשר בשביל להגביר את הצער. אווירת האבל מוחשית כבדה יותר בשבוע שבו חל תשעה באב. הפטרת השבת בשבת, שבת הבאה אנחנו קוראים הפטרת שבת חזון. זה לקוח מספר ישעיה, וכתוב חזון ישעיה בן אמוץ, שבו כתוב דברי תוכחה, לקח ומוסר לבני דורו שסרחו וחייבים להטיב את דרכם. תשעה באב, מה היה בתשעה באב? ממה הכל התחיל? קמצא בקמצא. הבית זה כבר היה שלב מתקדם. ממה הכל התחיל? שנאת חינם.
שנאת חינם, ממה הכל התחיל עוד יותר? חטא המרגלים. חטא המרגלים, לפני שנכנסו לארץ ישראל, שנה אחרי שקיבלו את התורה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, תיכנסו לארץ ישראל, המטרה היא יאללה, נכנסים לארץ ישראל. הם באו, באו למשה רבנו, ואמרו בהנהגת הערב רב, רוצים עכשיו לרגל את הארץ, רוצים לבדוק מה המצב של הארץ. הקדוש ברוך הוא כבר התחיל לחוס. אני אומר לכם שהארץ טובה מאוד, ואתם רוצים לרגל את הארץ. באו למשה רבנו, אמרו שרוצים לרגל את הארץ, לבדוק מה המצב. אמר משה רבנו, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שילכו בגלל שאתה רוצה. אני לא רוצה, הוא לא אמר לו, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו ככה, אבל לך, איך כתוב שם? לשיטתך, זאת אומרת, לפי הרצון שלך, אתה רוצה שהם ילכו, שילכו. הם הלכו, רגלו את הארץ, הם חזרו אחרי 40 יום, עם תאנה ענקית כזאת גדולה, בן אדם אחד סחף תאנה, עוד בן אדם אחד סחף רימון, ושמונה אנשים שסחבו אשכול ענבים, שהספיקו להם במאמר מוסגר אחרי זה ל-40 שנה. כשהם הגיעו לעם ישראל, הם הראו להם את הפירות המוזרים, ואמרו להם, תדעו לכם, היינו בארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, אבל תראו את הפירות המוזרים, והיו שם ענקיים, והם התחילו להפחיד את עם ישראל, ועם ישראל התחילו לפקוט. הם ממש פחדו שהם עכשיו הולכים להיכנס לארץ, והם הולכים למות שם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, הקדוש ברוך הוא התרגז מאוד מאוד, ואמר למשה רבנו, תגיד לעם ישראל, אתם בכיתם בחייה לחינם? אתם בכיתם בחייה לחינם? אני נתת לכם ארץ כל כך טובה, כאלה פירות משובחים. אתם בכיתם בחייה לחינם? אני עכשיו אגרום לכם לבחייה לדורות. כל זה היה בתשעה באב, ומהרגע הזה, כל פעם שהיה תשעה באב, היה צרות לעם ישראל. חורבן בית ראשון, תשעה באב. חורבן בית שני, תשעה באב. גירוש ספרד, תשעה באב. ליל הבדולח, כמדומני, זה היה תשעה באב. גירוש פורטוגל, יהודים גירשו אותם מפורטוגל, תשעה באב. כל הפרעות היו בתשעה באב. גוש קטיף היה בתשעה באב. סליחה? זאת אומרת שחטא המרגלים הפילו את כל העם בפחד. נכון, הם גרמו, הפילו את כל העם בפחד, והם גרמו לזה שהתאריך הזה הוא תאריך מאוד מאוד בעייתי, ולא סתם עכשיו אנחנו נמצאים ראש חודש אב, כל המדינה בחרדה ובפחדים, לא כל המדינה, אני חייב להגיד, כי מי שמחובר חזק לקדוש ברוך הוא לא בפחדים ולא בחרדה, מתפללים, עושים השתדלות, אבל ברוך השם, יחסית רגועים ושלבים. אבל תשימו לב, עוד פעם התאריך הזה, מה יהיה, איך יהיה, הכל הכל מגיע מחטא המרגלים, קראו עוד כמה דברים. אני רק קורא שנייה, אז אמרנו יום זה יום אבל לאומי, מביע יותר מכל את זכר החורבן. ראשית הגלות ופרקי האיסורים של גלויות ישראל, כולם פועל יוצא של יום מר זה של תשעה באב, וגם כאן מונה המשנה חמש פורענויות שיראו במהלך היום הזה. א', הגזרה שנגזרה על אבותינו למות במדבר בעקבות חטא המרגלים, זה מה שאמרנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אגרום לכם לבחייה של דורות, ועכשיו 40 שנה אתם תצטרכו להסתובב במדבר. למה? בגלל שכנראה אתם עדיין לא בנויים להיכנס לארץ הקודש, לארץ ישראל, ולכן כל מי שבחה וכל מי שדאג להיכנס לארץ ישראל, הוא יצטרך למות פה במדבר, ואחרי זה הילדים שלכם הם אלה שיכנסו פנימה. זה מה שקרה בעקבות חטא המרגלים. אז הגזרה שנגזרה על אבותינו למות במדבר בעקבות חטא המרגלים, כל זה יצא בתשעה באב. המרגלים שנשלחו לתור את הארץ, מה שאמרנו, הוציאו דיבה רעה על אופייה וסגולותיה של ארץ ישראל. העם התפתה לדבריהם והחל לרתום והתחיל לפקוט, והיה נרגן כלפי הקדוש ברוך הוא. בקטנות אמונתם הם העזו לפקפק, כי מי שהעביר את כל התלות במדבר, הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, אחרי כל עשרת המכות, הוא לא יצליח להנחיל אותם את ארץ ישראל, כשהם כבר נמצאים בפתח. ותיסה, וכתוב בתורה ככה, ותיסה כל העדה ויתנו את כולם ויפקו העם בלילה ההוא. בלילה ההוא זה ליל תשעה באב. והקדוש ברוך הוא הגיב בכעס על הבחייה הקנטרנית וגזר עליהם למות במדבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני קובע לכם בחייה של דורות. בית המקדש הראשון והשני נחרבו בתשעה באב. על פי המקורות בספר מלכים ב' ובספר ירמיהו, נכנסו בתקופת הבית הראשון חילות בבל להיכל בית המקדש כבר בשבעה באב, בזין באב, בשעות בין הארבעים של תשעה באב, הציתו את האור בהיכל, התחילו לזרוק לפידים בוערים בבית המקדש, ובית המקדש היה אחוז לעבוד במשך כל הלילה, בין תשעה באב ליוד באב, לעשרה באב, עד לשעות אחר צהריים של עשרה בו. למרות שהשריפה העיקרית של ההיכל הייתה ביוד באב, מציינים אנו את תענית תשעה באב, שכן אז החלה השריפה הגדולה.
ואם זאת אנחנו נמנעים מתספורת ומגילוח, מאכילת בשר, משתיית יין, מעריכת חופות עד שעות אחר הצהריים של 10 באב, שאז הסתיימה השריפה. דבר נוסף שקרה, נלכדה העיר ביתר. בימי מלחמת בר כוכבה, איזה תקופה אנחנו מדברים? תקופה של מי שלטו בארץ ישראל, בר כוכבה? היוונים. סליחה, באמת, סליחה, הרומאים, סליחה, הרומאים. באמת, מלחמת בר כוכבה נגד הרומאים התבצר כוח יהודי שמנה אלפי גברים, נשים וטף במבצר ביתר. העיר שהייתה המרכז של האוכלוסין הגדול בתקופת המרד נפלה בתשעה באב. היא הייתה האחרונה שהחזיקה מעמד. נכון, ולביתר היה גם מרכז תורני, ובנפילה שלה עבד גם מעוז התורני של עם ישראל שהזין את ארץ ישראל כולה. וקרה עוד דבר, תקשיבו, חידושים גדולים, נחרשה העיר, איזה עיר? ירושלים נחרשה בתשעה באב. לאחר דיכוי מרד בר כוכבה עשו שליטי רומי מאמצים עליונים על מנת למחות כל זכר לריבונות יהודית בארץ ישראל. לארץ ישראל הם קראו פלסטינה. מי קרא לארץ ישראל פלסטינה? הרומאים. למה? בגלל פלישתים. בגלל שפלישתים קיימים, אבל הם רצו לעקור את הריבונות מארץ ישראל. על שם העם הפלישתי קראו לפלסטינה. זה היה עם קטן שישב בדרומה של שפלת החוף, אזור עזה, וזה מאות שנים כבר לא היה קיים. העם הזה לא היה קיים מאות שנים. למעשה, הייתה זו התעלמות מכוונת מזכויות העם היהודי בארצו. אחר כך, במעשה נוסף, הרומאים לא הסתפקו בגזלת הזכויות של עם ישראל, אלא שלחו גם יד זדונית בליבה של ירושלים. הם חרשו את ירושלים שתי וערב, בלי להותיר שריד כמעט, וגם הסבו את שמה, שינו את שמה של ירושלים ל... איליה קפיטולינה, נכון? מי שקרא איליה קפיטולינה זה הרומאים. באקט זה של חרישת העיר נתממשה נבואת הפורענות של הנביא מיכה, כמו שמובא בירמיהו, ציון שדה תחרש. הרבה הרבה שנים לפני כן ככה היה כתוב, ציון ירושלים שדה תחרש. גם מאורע זה, כמו הארבע הקודמים, עירה בתשעה באב. ומה שאמרנו, מגלגלים חובה ליום חייו. כתוב שמגלגלים זכות על ידי זכאי, מגלגלים חובה על ידי חייו. אם בן אדם עשה איזושהי עבירה, למשל, אנחנו נלמד את זה, בן אדם הרג בשוגג, נשאלת השאלה למה צריך להניש אותו, הוא הרג בשוגג. בגלל שהיה לו חובות קודמים, מגלגלים חובה על ידי חייו וגרמו לו שהוא יהרוג בשוגג. אז מגלגלים חובה ליום חייו, בגלל שהיום הזה, תשעה באב, זה יום מסוגל לפורענות, לכן גם הריסת ביתר וגם החרישה של כל ירושלים וגם חורבן בית ראשון, בית שני, הכל מגלגלים ליום תשעה באב. הטבע זה בגימטריה אלוקים, עם ה'. הטבע זה גימטריה אלוקים. בגלל שעכשיו זה יום תשעה באב ויום מסוגל לפורענות, לכן הים גואש. לכן יש יותר מדוזות שאנשים לא ייכנסו למים, לכן יש יותר רוחות, בגלל שמבחינה אנרגטית, רוחנית, אזוטרית, יש משהו באוויר, אנחנו מתקרבים לתשעה באב. אז כל הטבע מתנהל לפי איך שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. הטבע זה מלשון מטבע. כשלוקחים מטבע, אני לוקח צורה ושם את זה על מתכת. הקדוש ברוך הוא הטביע את עצמו בתוך הטבע. לכן הטבע זה גימטרי אלוקים. אז הטבע מתנהג כמו שהאלוקים רוצה שהוא יתנהג. לא, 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 אני כן. רק אומרת שיש לזה... רואים השפעות גם בטבע. שאפשר, אני מזהה את תשעה באב לפי הטבע. מדהים. אני יודעת שמתקרב תשעה באב, אני לא קראת אחרי היומן. זה ממש מדהים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, אנחנו רואים, מתי היה חטא העגל? י"ז בתמוז, ובעצם חטא המרגלים היה בתשעה באב. אז אנחנו רואים שחטא המרגלים חטא העגל בי"ז בתמוז וחטא המרגלים בתשעה באב הם שהנביטו במרוצת דברי הימים של עם ישראל את אובדן הריבונות הרוחנית והפיזית, והמיתו את אחד החורבנות הקשים ביותר על העם היהודי. צום תשעה באב מתחיל כבר בלילה הקודם לו, כלומר השנה זה מתחיל ביום שני בערב, ומבחינה זו הוא משתווה רק ליום הכיפורים, כמו שאמרת בלי, שגם בו מסתרע הצום על פני היממה כולה. כל הצומות, יש שישה צומות בעם ישראל, הארוך, הקצר, האיש והאישה, השחור והלבן, אבל רק תשעה באב ויום כיפור מתחילים לילה אחד קודם. בתשעה באב חלים כל העינויים שנוהגים ביום כיפור. יש חמישה עינויים בתשעה באב וביום כיפור. אסור אכילה ושתייה, ברור. אסור רחיצה ושיחה. אסור סיכה, אסור למרוח שמנים. אסור, זה שתיים, אסור נעילת סנדל, אנחנו לא לובשים נעלי אור. אצלנו בשכונה
הולכים בתשעה באב יחפים עם גרביים ברחוב. אתה לא רוצה ללכת עם גרביים, לך עם קרוקס. אתה לא רוצה עם קרוקס, לך עם נעלי ספורט. העיקר שזה לא יהיה אור. איסור לבישת נעלי אור, איסור קיום יחסי אישות, ובארוחה מפסקת שלפני הצום אנחנו נוהגים לאכול ביצה מבושלת שמקובלת כמאכל של אבלים. כשהיא תבולה באפר, אנחנו תובלים אותה טיפה באפר. המזכיר את האפר שנותר כעוד לבית המקדש, מה שנותר משריפת בית המקדש. נוהגים גם לאכול את הסעודה מפסקת ביחידות. אנחנו לא יושבים עכשיו כמה אנשים אוכלים סעודה מפסקת ביום שני בערב, אלא יושבים לבד, מתכוננים לצום תשעה באב. נועלים נעלי בד או גומי, מתכנסים בבית הכנסת בליל התענית. לאחר תפילת ערבית, מגיעים בלילה, מי שגם לא הולך לבית כנסת כל השנה, אני ממליץ מאוד מאוד, תלכו לבית כנסת ביום תשעה באב, כולם יושבים על הרצפה, האורות חשוכים, הרב מדבר, כולם בוכים, מדברים על מה שהיה בבית המקדש, הרב בן פורת מדבר על מה שהיה בשואה, אתה נכנס לתוך הווייב של תשעה באב, ותזכרו, כל מי שמשתתף בצערה ובאבלה של ישראל, של ירושלים, יזכה ויראה בשמחתה. כמו שאמרנו על הספנים, אתה בא, חלק ברחו עכשיו, בתשעה באב חלק נוסעים עכשיו לא יודע לאן ואוכלים ושותים, אתם לא, הם לא יזכו לקחת חלק בשמחה הגדולה. אני מסיים, יושבים על הארץ בליל תשעה באב, יושבים על שרפרפים נמוכים ובאור קלוש קוראים את מגילת הקינות, שהחיבור מיוחס לירמיהו הנביא, מגילת איכה, ובקול חרישי ובלחן מיוחד רווי עצב ותוגה קוראים את חמשת פרקי הקינות המגוללים את מה שהיה בחורבן ואת איסורי הגולים. מי שרוצה לקרוא ביום הזה, טלוויזיה ודאי אנחנו לא רואים, אבל מי שרוצה לקרוא יקרא את הספר של יוספיוס פלביוס. יוספיוס פלביוס שהיה עד באותה תקופה, הוא חי והוא כתב ספר מה היה באותה תקופה. היה היסטוריון והוא כתב יהודי והוא כתב מה שהיה באותה תקופה, ממש מכניס לאווירה. הוא היה יהודי, הוא היה יהודי שככה ירד מהדרך. אני מסיים, יש פסוק בסוף מגילת איכה, שיבנו השם אליך ונשוב וחדש ימינו כקדם, קורא הציבור כולו פעמיים בכל רם, כדי לסיים מתוך נימה של לחמה ואופטימיות. אחרי קריאת מגילה אומרים קינות אחדות ונפרדים מבית הכנסת בלי לברך איש את רעהו בברכת שלום. אנחנו לא אומרים בתשעה באב שלום, ערב טוב, כולם מסתובבים אבלים, לא מדברים, יחפים, ממש מרגישים את זה. שלום גזור משלמות, ובגלל, רגע, בגלל שאנחנו לא עכשיו בתקופה של שלמות, אז אנחנו לא אומרים שלום, ובבוקר של תשעה באב מקדישים שעות אחדות לתפילה ולאמירת קינות, ומכונסות כולם בספר שנקרא קינות לתשעה באב. בתשעה באב בבוקר לא מתעטפים בתלית ולא מניחים תפילין. כבוד הרב, יש את הסיפור המפורסם שנפוליאון עבר ושמע, תספר את הסיפור. נכון, סיפרנו את זה בשבוע שעבר, שנפוליאון עבר ליד ישיבת וולוז'ין, והוא שמע את כולם יושבים ובוכים, וכשהוא נכנס הוא ראה שכולם יושבים על הרצפה ובחושך ובוכים. אז הוא שאל פה, הוא שאל מה קרה? אז אמרו לו שהיהודים פה הם בוכים על זה שנחרב להם הבית. הוא אומר, מה? נחרב בית המקדש של היהודים ואני לא ידעתי, אני פה בעל הבית פה בעולם הזה. אף אחד לא אמר לי, אומרים לו, לא, זה היה לפני 1500 שנה. אז הוא אמר, מה? הם יושבים ובוכים על מה שהיה לפני 1500 שנה, ואז אמר נפוליאון את המשפט המפורסם, עם שבוכה על העבר שלו, זה עם שיש לו עתיד. ולכן אנחנו רואים כל ההיסטוריה, אנחנו יושבים ובוכים. עכשיו, אנשים אומרים כזה דבר, טוב בסדר, זה היה, חלק מהאנשים שישבו ויבכו, אני לא, אני הולך לשחק באולינג. חבובו, לא כדאי לך, בוא תיקח חלק בעם ישראל, בוא תצום, בוא תתענה, ובשביל להבין כמה, מה אנחנו משפיעים על הנשמה שלנו בעולם הזה ובעולם הבא, בעניין של צום ותענית, אז אני רוצה לתת לכם פה איזה דף, תסתכלו איתי ביחד, בשביל לחזק את העניין של צום ותענית בתשעה באב, ונקחו ותחלקו. צום תשעה באב שחל ב-13 לאוגוסט נקבע כיום תענית לדורות ומטרתו תשובה ותפילה. מהם המעלות שזוכה להן אדם שצם שבע עובדות במיוחד בשבילכם? אני רק רוצה להגיד, בצום י"ז בתמוז רוב הציבור פה צם.
אנשים באו אליי, התקשרו אליי לפני, ואמרו שהם מאוד רוצים לצום, אבל קשה להם. אבל ברוך השם, ככה כולנו עשינו השתדלות וצמנו. ביום תשעה באב צריך לעשות עוד יותר השתדלות, וגם אם לא בא לי, וגם אם בא לי לשתות, להתענות, כי זה שווה ומשתלם גם לנו וגם לכל עם ישראל. אז בואו נראה, במסכת תענית משבחים חז"ל את מי שצם, ומציינים כי כל המתענה נקרא קודש. רבי אליעזר פאפו בספרו הפלא יועץ מצטט את דברי המקובל מחבר הספר ציפורן שמיר שמציין כי אדם שצם זוכה לשבע מעלות רוחניות עצומות. אחד, אדם שצם היצר הרע לא יכול לשלוט במי ששרוי בתענית, והוא סוד הקורבן וחלבו ודמו העולים לריח ניחוח, כמו שהעריכו בזוהר הקדוש פרשת שמו. שתיים, על ידי תענית יבוא לידי ענווה, כי יכירו מהו האדם שבמניעת מעט פת ייטש כוחו. שלוש, מי ששרוי בתענית לא בא לידי ניסיון, כי השם יתברך רואה שהוא מנסה את עצמו בתענית. ארבע, מי שצם נקרא גיבור שכובש את יצרו וראוי שתשרה עליו שכינה. חמש, מי שצם אין לו מקטרג ותפילתו נשמעת. כלומר, אם בן אדם צם, גם אם הוא הולך, לא הולך לבית הכנסת, כדאי ללכת לבית הכנסת, גם אם הוא לא הולך בבית, תבוא תבקש. הקדוש ברוך הוא רואה את הצער שלך, מרגיש את הצער שלך, וכשאתה מבקש, התפילה שלו נשמעת. מי שצם, אם חייב איסורים, הוא מראה שהוא מקבל אותם באהבה, כי אומר לקדוש ברוך הוא, לא, הנה, אני מקבל איסורים, אני לא אוכל, אני לא שותה, אל תיתן לי עוד איסורים. להבדיל במאמר מוסגר, בתקופה של הקורונה, שמעתי שיעור מאיזה רב מקובל, הוא אמר דבר מדהים, הוא אמר שבתקופה של הקורונה, מי ששותה קורונה, לא ידבק בקורונה. למה? כי הוא אומר כזה דבר, נגזר עליך שתיכנס לתוכך קורונה, בשמיים אומרים, טוב, הוא נכנסה לתוכך קורונה. הוא כבר שתה כבר, זה נשמע מוזר ומצחיק, אבל זה מאוד מתקשר עם מה שכתוב פה, שאם הוא חייב באיסורים, הוא מראה שהוא מקבל אותם באהבה מרצון, ואז איסורים אחרים לא צריכים להגיע אליו. שבע, יש מלאכים שאינם יכולים לעלות אלא בכוח תענית בני אדם, וברגע שבני אדם מתענים, אותם מלאכים שקשורים לאותו בן אדם, הם עולים בכוח התענית שלו, עומדים לפני כיסא הכבוד ומסנגרים עליו. יש פה עוד המשך, אני לא אקרא את זה עכשיו, אתם תקחו ותקראו, אני מאוד ממליץ לעשות השתדלות גדולה, ולא לאכול, ולא לשתות, ולא ללבוש נעלי אור, ולא להתקלח, לקחת חלק בתענית הזאת. יש לנו, מישהו שואל, יש לנו במטבח רק יור אחד, איך אפשר לשמור ככה על כשרות? אתם יודעים, יש בתים אצלנו בבית, ברוך השם, יש לנו כיור חלבי, כיור בשרי, אבל אם יש לבן אדם רק כיור אחד, איך הוא יכול לשמור על כשרות? תשובה, אפשר להשתמש בכיור אחד, ורצוי לשטוף חלבי ובשרי בנפרד. אנחנו יודעים שיש לנו בבית ששומרים, אז יש סקוטש חלבי ויש סקוטש בשרי, ובמאמר מוסגר בשבת אנחנו לא מסתמשים בסקוטש רגיל אלא בסקוטש בלי ספוג, שלא יהיה סוחט, אנחנו נדבר על זה. שאלה נוספת, האם מותר לקרוא בשירותים ספר באנגלית? מה החשש? למה הוא שואל? האם מותר לקרוא ספר בעברית? לא. ואם זה עיתון הארץ? לא. אז התשובה היא, הייתי חושב שעיתון הארץ כן מותר, כי זה פסולת, נכון? אבל לקרוא ספר בלשון הקודש במקום של תאומה כמו שירותים אסור לקרוא, אבל ספר באנגלית שאין בו לשון הקודש, כמו שאמרו פה, אפשר לקרוא ספר באנגלית בשירותים, וגם הארי פוטר. אבל הארץ אתה מבין באנגלית. לא נשמע טוב. למשל החרדים שהם דוברי יידיש בלבד, הוא יכול לקרוא ביידיש בשירותים? שאלה מאוד מאוד יפה, זה דבר כזאת. אני רוצה להגיד שלא. אני רוצה להגיד שלא. שפת הקודש. אני אגיד לך למה, אבל התשובה היא כנראה שלא. אני אגיד לך גם למה, מה את אומרת? זה אותיות בעברית. נכון, האותיות עצמם זה אותיות בלשון הקודש. אז נכון, אז אסור לקרוא. עכשיו שאלה נוספת. האם מותר לקנות, לא, מישהו שואל כזה שאלה. הוא הלך לשכן שלו, והוא לבא שתי ביצים. רצה לעשות חביתה, נגמרו לו הביצים. הלך לשכן ולבא שני ביצים. השכן נתן לו ביצים גדולות, לארג', אבל הוא משתמש תמיד בקטנות, במדיום. האם מותר להחזיר לשכן שלוש ביצים קטנות במקום שתיים גדולות? האם מותר לשכן להחזיר שלוש ביצים מדיום במקום שתיים לארג'? כן, כבוד יבורך. מה הבעיה?
מה הסוגיה פה? אני מתוקשר ביניהם, והוא אומר לו שאני מחזיר לך את זה. אז בוא נשאל אתכם שאלה אחרת. האם מותר לו להחזיר, הוא לוקח שתיים לארג' והוא מחזיר שתיים מדיום, יכול או לא? איך יכול? רגע שנייה. סליחה, אני הלוויתי על הצד שהוא מקפיד השכן. אם המקפיד השכן לא מקפיד לו, אבל על הצד שהשכן מקפיד, סליחה, יבוא השכן יגיד, אני נתת לך ביצים לארג' ואתה מחזיר לי מדיום, לא שייך, נכון? שכן כזה הייתי הולך למכולת כבר. אבל האם מותר להחזיר שלוש מדיום במקום שתיים לארג'? לא, איסור ריבית. אנחנו נראה בפרשת משפטים, יש איסור ריבית. איסור הלוואה בריבית? איסור הלוואה בריבית. אסור להחזיר יותר ממה שאני לוקח, ואני אגיד לכם יותר מזה חידוש גדול. יש משהו שנקרא ריבית דברים. מה הכוונה? אם אני בא, לקחתי מבן אדם סכום של 100 שקל, אני מחזיר לו 100 שקל ואני אומר לו, תודה רבה, תהיה בריא, תזכה למצוות. לא כזה פשוט. כי עכשיו, אמנם החזרתי לו 100 שקל, אבל הוספתי לו ברכה. לא כזה פשוט, איסור ריבית בדברים. זה לא כזה פשוט, זה ניכנס לזה יותר לעומק. אם אני מה את שואלת... כל העולם צריך לקרוס עם מה שאתה אומר ככה. היה לי חברה... בתוך עצמו. עשתה למכור לי סוף שבוע, באלה. אוקיי. אז היא אומרת, אני לא יכולה לנסור בעלה נפצע. אז היא אומרת, אני מוכרת לך ב-1,000 שקל. לשבוע. אוקיי. אמרתי, זה לא מספיק, אני אתן לך 1,500. זה... יכול להיות, אז התשובה היא כזו, יכול להיות שאם היא קנתה את זה ב-1,000, היא מוכרת לך... יש לה קבוע, יש לה... אז יכול להיות ש... אבל השאלה היא כזאת, גם אם היא קנתה את זה, נגיד ב-1,500, והיא אומרת לך, אני רוצה לתת לך מתנה, מותר לה לתת לך מתנה? כן. מותר. בוודאי שהיא יכולה לתת מתנה. אבל אם איסור ריבית זה כזה דבר, היא אומרת כזה דבר, את עזרת לי ולימדת אותי יוגה, ואני רוצה להחזיר לך נופש במלון בשווי 1,500 שקל. את לוקחת על שיעור יוגה 500 שקל, אני רוצה להחזיר לך נופש במלון בשווי 1,500 שקל. זה כבר איסור ריבית, זה לא פשוט. ריבית אסור, אבל הצמדה מותר. מה הכוונה הצמדה? לא למדה. זה ערך כסף. זה ערך כסף. זה ערך כסף. זה רק בחודש הבא, בינתיים עלה זה... כל הענייני של ריבית, תקשיבו, ריבית זה סוגיה... רגע שנייה, ריבית זה סוגיה שלמה, אנחנו ניכנס לזה. כל מה שאנחנו לומדים פה, אנחנו מדברים פה מושגים, שכל מושג אפשר כל כך להיכנס לעומק. אנחנו מסתכלים פה מלמעלה, אבל הבנו בגדול שאיסור ריבית אסור, ואם אנחנו חוזרים לביצים, בן אדם שלקח שני ביצים לארג' לא יכול להחזיר שלוש מדיום, כי זה איסור ריבית. עוד שאלה, מישהו שואל, הוא רחץ בטעות כלים חלביים עם ספוג בשרי, האם יש בעיה עם הכלים עכשיו? כן. אז... הכלים העשרים. סליחה? זה תלוי ממה הם עשויים. מה, כלים? יש כלים שאפשר להעביר אותם בתהליך של... השאלה, את אומרת נכון, אבל השאלה יותר מדויקת זה האם הם היו חמים או לא חמים, רותחים או לא. כי אם זה היה קר ושתפתי לסקוטש, הכלים לא נאסרו. הכלים עצמם לא נאסרו. אנחנו לא נעשה את זה לכתחילה, אבל הכלים לא נאסרו. עניין של הלכות כיבוד הורים. הלכות כיבוד הורים זה אחד הדברים הקשים. כתוב במסכת נידה, דף למד א' עמוד א', כתוב ככה, תקשיבו טוב. שלושה, תנו רבנן, שלושה שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. אביו מזריע הלובן, אבא נותן את החלק הלבן, שממנו עצמות וגידים וציפורניים ומוח שבראשו, ולובן שבעין, חמישה דברים. ואימו מזרעת אודם שממנו, אודם שממנו אור ובשר, שערות ושחור שבעין. והקדוש ברוך הוא נותן בו 10 דברים, רוח, נשמה, קלסטר פנים, ראיית העין, שמיעת האוזן, דיבור הפה, הילוך רגליים, בינה והשכל. ועכשיו, כיוון שהגיע זמנו של אדם להיפטר מן העולם, הקדוש ברוך הוא נוטל את חלקו, וחלק אביו ואמו מניח לפניהם. יוצא שבן אדם מת, לכאורה יש לו עצמות, גידים, יש לו את השיער שהאימא נותנת, יש לו בשר ואור, אבל אין לו את עשרה חלקים שהקדוש ברוך הוא נותן. לא את הרוח, לא את הנשמה, לא ראיית העין. אם בן אדם שוכב מת, תפתח לו את העין, תגיד, תסתכל עליי! יוסי, תסתכל עליי! הוא לא רואה, למה? כי החלק הזה של השותף השלישי נלקח ממנו, אז הוא לא רואה. אז אנחנו רואים שיש שלושה שותפים באדם. עכשיו,
הכלל הראשון בכיבוד הורים, לעשות את מעשיו עבור ההורים בדרך של כבוד. ולכן, בן שמשרת את הוריו ודואג לכל מחסורם ובשפע רב, אולם תוך כדי מראה להם פנים זועפות, או שאומר להם דברים שגורמים להם להתבייש ולהצטער, אין זה נחשב כיבוד הורים, מכיוון שהרי הוא צייר אותם ויענש על כך משמיים. דוגמה, כמו שאומרת הגמרא במסכת קידושין, יש מאכיל לאביו פיסיונים, עוף משובח, ותורדו מן העולם. ובירושלמי, בגמרא בירושלמי, תחילת מסכת פאה, מובא מעשה באדם שהכיל את אביו תרנגולים מפותמות, שנחשב מאכל משובח, ושאל אותו אבא שלו, בני, מיני לך התרנגולים הללו? וענה לו בנו בגסות רוח, סבא, אכול ושתוק, כי גם הכלבים אוכלים בשקט. אז למה אתה מדבר? וואי וואי וואי, לכאורה נותן לבן שלו לאכול תרנגולים מפותמים, אבל עונה לו ככה. עליו אומר הירושלמי שוודאי שבן זה יירש גיהנום על יחסו לאביו. רבותינו הראשונים כתבו שהרי הוא בכלל ארור מקלה אביו ואמו, שכתוב בתורה כי מזלזל בהם במפגיע. ועוד מעשה באבא זקן שהשכים קום וביקש מהבן שלו שיכין לארוחת בוקר. אמר לו הבן בנימת זלזול, אבא, עדיין לא זרחה השמש וכבר אתה רוצה לאכול? ומובא בספרי מוסר שגם בן זה יירש גיהנום. וכן בן שמסייע לאביו, אבל כל הזמן מזרז אותו ודוחק בו לסיים עניינו, ודאי שאינו מכבדו בכך ולהפך. ולעומת זאת, בן שמעניק לאביו יחס חם של כבוד ופנים מהירות, יזכה בשכר לאין שיעור. ואפילו אם הוא נאלץ לבקש מאביו לעשות פעולה קשה, אם הוא עושה זאת מתוך כבוד לאבא שלו, יש בזה כיבוד אב ולא להפך. וכמו שאומרת הגמרא, באותה סוגיה בקידושים, יש בן שגורם לאביו לטחון ברחיים, ומביאו לחיי העולם הבא. מה היה הסיפור שם? המלכות אמרה שמי שלא יעבוד, קורטים לו את הידיים ואת הרגליים, והבן היה עובד, הוא היה תוכן רחיים. רחיים זה עיגול גדול על גבי עוד עיגול, ובפנים היו שמים חיטים, והיו באים מסובבים את הרחיים, זה מה שעשה שמשון הגיבור, והיה יוצא קמח. הבן קלט שהולכים להגיע השוטרים, המלכות, והוא אמר לאבא שלו, אבא בוא בוא בוא, בוא מהר, אתה תטחון ברחיים. וכשהגיע השוטרים, אמרו לו, תגיד למה אתה לא עובד לבן? אז הוא אומר, לא, כי נתן לאבא שלו את העבודה, לקחו את הבן, קיצצו לו את הידיים ואת הרגליים. אומרת הגמרא שם במסכת קידושים שהוא נוחל עולם הבא. לכאורה, הוא גרם לאבא שלו לעבוד ברחיים, אבל בזכות זה הוא הציל את אבא שלו והוא נוחל עולם הבא. אז לכן אומרת הגמרא שיש תוכנו ברחיים ומביאו לחיי העולם הבא. וכגון, אם הבן נתקע עם הרכב בצד הדרך ומגיע אביו לעזור לו, לדחוף ולהתניע את הרכב מחדש, והבן אומר לאבא שלו ככה, אבא בוא תיכנס פנימה ותדחוף קצת, לכאורה אסור לו להגיד לאבא שלו בוא תעשה את זה. למרות שבעצם מבקש מאביו עזרה, אבל מכיוון שעושה זאת בדרך של כבוד והערכה, הרי זה נחשב כיבוד הורים לכתחילה. וראיתי פה עוד הלכה, תגידו לי מה אתם חושבים. נשאלת פה שאלה, משהו שכולנו נתקלים בו, מי שזכה ויש לו הורים, בעזרת השם כולנו, אם אדם משוחח עם מישהו בטלפון ורואה על הצג שיחה ממתינה מאבא שלו או מאמא שלו, חייב מדאורייתא לכבדם ולעבור לשיחה איתם ולא לתת להם להמתין. אסור לתת להם להמתין, להגיד טוב אמא, אני אחזור לאמא אחרי זה, אני אחזור לאבא אחרי זה, אתה עכשיו חייב לעבור אליהם מדין כיבוד הורים. ככה מביא הרב זילברשטיין. ועוד דבר, בחור מתחזק, סיפור שהיה, בחור מתחזק בתורה שגר בעיר בדרום ארץ ישראל, ובכל פעם שהוא יוצא מהבית, אבא שלו נתקף בחרדה. והוא מאוד היסטרי, אבא מאוד היסטרי, וחושש מאוד בחיי בנו, אם חס וחלילה ישלחו טילים מעזה. הבן מאוד רוצה ללכת לבית כנסת, לשיעורים הקבועים, אך אבא שלו מבקש ממנו, אל תלך. אבא שלו אומר לו, אני מבקש ממך, אנחנו גרים באופקים, אל תלך, אני מפחד, אל תלך. האם הבן צריך להקשיב לאבא שלו או לא? מרן הגאון רבי אלישיב השיב על שאלה זו שאי אפשר לעקור את התורה בגלל איומים, ולכן אם אין סכנה אמיתית לעזוב את הבית אלא אבא רק היסטרי ולחוץ, אין להתחשב בו כי הוא מבהיל את עצמו, ואין לעצור את התקדמות הבן בתורה בגלל הפחד שאבא מכניס לליבו, והבן ילך לבית כנסת לשיעורים הקבועים שלו.
וכתב רב חיים קניבסקי זכר צדיק לברכה, שישנם אנשים שמפחדים תמיד ממחלות, ממלחמות, וכל ימיהם הם בפחד, רעדה ודאגה, ומרוב דאגה הם מפחדים לנסוע למקום אחר ולצאת מביתם, וכל זה בא ממיעוט, ממיעוט אמונה. ואם הוא היה מאמין שהכל בא מהקדוש ברוך הוא, ואין אדם נוקף אצבעו למטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה, אם כן מה לא לפחד. וזה בדיוק ההבדל שאנחנו רואים היום בתקופה שאנחנו נמצאים. אני בקליניקה, אני רואה אנשים מגיעים אליי, ראשי ישיבות וכולי, אנשים שומרי תורה ומצוות, מה נשמע כבוד הרבה שלך? ברוך השם, מצוין, הכל בסדר. מי שלא מחובר, אנשים בדאגה, אנשים חוששים, אנשים חרדים, אנשים דואגים. אבל אם נגזר משמיים, לא אם נגזר משמיים, לא יעזור לך כלום. ואם לא נגזר משמיים, תיכנס ללב עזה ולא יקרה לך כלום. אתה תענש על זה שנכנסת ללב עזה, שהכנסת את עצמך למקום סכנה, אבל אם לא נגזר משמיים, לא יקרה לך כלום. מה קורה? לא כשאבא לא גידל את הילד, אבא זרק את הילד לפח הציבורי כשהילד היה בן 3 ימים. והוציא אותו בן אדם מהפח הציבורי, וגידל אותו, וניקה אותו, ולימד אותו, ועשה איתו שיעורי בית, והילד הלך וגדל וגדל וגדל, והילד הגיע לגיל 18. חוזר האבא שזרק אותו לזבל, ואומר לו, בני יקירי מחמדי, רציתי להגיד שהוא זה אבא שזרק אותו לזבל, והוא מבקש ממנו סליחה, ויושבים האבא שזרק אותו לזבל עם האבא שגידל אותו, והכין אותו שיעורי בית, ועזר לו וגידל אותו, וקילח אותו ונתן לו כסף. ושניהם יושבים, שניהם מאוד מאוד צמאים, ושניהם אומרים, בן, תביא לנו כוס מים. למי הבן מחויב להביא כוס מים? לאבא ביולוגי. לאבא שזרק אותו לזבל. באמת? באמת, באמת, למה? כי שלושה, זה קשה מאוד, אבל זה דעת תורה, כי שלושה שותפים לאדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. וגם אם השותף השלישי היה בסדר, לא בסדר, זה לא רלוונטי, הוא עדיין שותף. ושותף, יש לו 33%, וזה מה שהוא מחויב לעשות. מה קורה? הבן יושב ואבא אומר לו, בן שלי תכין לי כוס קפה, והאמא אומרת, בן שלי תכין לי כוס קפה. למי האבא, למי הבן מחויב להכין כוס קפה? לאבא או לאמא? לאמא. אם חכם עושה את זה בשקט שתי כוסות, ומביא. למי הוא נותן קודם? מניח יפה בפלוחם. הכל בסדר. למי הוא נותן קודם? דעת תורה, למי הוא נותן קודם? למי הוא מכין קודם? דעת תורה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא מהלב שלה. אומר. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אביב עם אובה. חיל עם אביב. יפה מאוד. קודם כל זה רעיון מאוד יפה. כתוב קודם כל 3 שותפים באבדם. הקדוש ברוך הוא, אביב ואימו. דבר ראשון. אבל מעבר לזה אומר את ההלכה, הוא קודם מכין לאבא. כי גם האמא מחויבת לכבד את האבא. אז הוא קודם כל מכין לאבא. אבל שאלה אחרת, מה קורה עם ההורים גרושים? האבא אומר לו, תכין לי כוס קפה. האמא אומרת לו, תכין לי כוס קפה. למי הוא מכין קודם? לפי השיטה שלך לאבא, זה לא משנה. במקרה הזה, מכין למי שהוא רוצה. כי עכשיו האמא, היא לא מחויבת לכבד את האבא. אז לכן הוא מכין למי שהוא רוצה. יש משהו, אבל גם עם אדם... היא פתחה משוואה נוספת, חדשה, היא לא יצאה משום משוואה. יש גם משהו עם אדם ורבו, נכון? מה קורה אם יושב הרב של בן אדם, שלימד אותו תורה, ויושב אבא שלו? ואבא לא לימד אותו תורה, אבא לא ידע תורה. ועכשיו הרב והאבא אומרים, תכין לנו, איציק, תכין לנו כוס קפה. למי הוא מכין? לרב. קודם מכין לרב, אחרי זה מכין לאבא. איך יכול להיות? הרב הוא לא שותף של הקדוש ברוך הוא, אבל האבא הביא אותו לעולם הזה, והרב שלו מביא אותו לעולם הבא. כתוב, מורה רבך כמורה שמיים. נכון? האבא מביא אותו לעולם הזה, הוא ילד אותו, הביא אותו לעולם הזה, אבל הרב מביא אותו לעולם הבא, כן, וזה מה שאנחנו דיברנו בפעמים הקודמות, גדול המחטיאו, זה מה שאמרת בפעם הקודמת, גדול המחטיאו יותר מההורגו, כי מי שמחטיא בן אדם, הוא גורם לו בעולם הבא לנזקים, מי שהורג בן אדם, הוא גורם לו פה בעולם הזה, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. זאת אומרת, הרב יותר חשוב מהאבא? הרב יותר חשוב מאבא בהקשר הזה, ששניהם, בתנאי שהוא למד בתורה, מה קורה אם האבא תלמיד חכם ולימד את הבן שלו תורה? אז ודאי שהוא מחויב לאבא, כי לאבא יש גם כובע נוסף, גם של אבא וגם של אבא. אם האבא הביא אותו לעולם הזה, אבל הרב לימד אותו תורה, אז הוא מחויב לקיים קודם מה שהרב אומר.
להשתדל בלי לפגוע באבא, מפתיע, אבל זה דעת תורה. איפה כבד אביך ואמך וכל זה? אבל אמרנו סברה, כל זה כבד את אביך ואת אמך כי שלושה שותפים באדם, אבל הרב מביא אותו לעולם הבא, וזה החשוב. פה בעולם הזה כמה זמן אנחנו חיים? 70, 80, 120 שנה? אין מישהו שהיה פה, אין מישהו שנולד, אין מישהו שפה מסתובב בינינו שנולד לפני יותר מ-120 שנה. כולם באיזשהו שלב עוזבים. איך אמרת לי שמישהו אמר, מישהו אמר, אתה יודע, זה חולה סופני. אז מישהו אמר, תקשיב, כולנו סופניים. כולנו בסוף נסיים פה, נכון? 70, 80, 120 שנה, כולם פה סופניים. מה אחר, מה יקרה, מה? טוב, בשביל שנבין את זה לעומק, אני רוצה שפשוט נדבר על המלאכות של למתת מלאכות שעשו במשכן. אני מזכיר לכם, כל למתת מלאכות עשו במשכן. מה זה המשכן? בית המקדש התנהל עם עם ישראל כל הזמן שהם היו 40 שנה במדבר. היו צריכים לבניית בית המקדש לעשות כל מיני מלאכות. יש 39 מלאכות שעשו בבניית בית המקדש או בבניית המשכן. כל מה שעשו בבניית המשכן עשו לעשות בשבת. אז עכשיו אנחנו נדבר מה עשו שם במשכן, וזה מחולק לארבע קבוצות. הקבוצה הראשונה זה אפיית לחם, תכף נתמקד בזה. הקבוצה השנייה זה הכנת בגד. הקבוצה השלישית זה כתיבה על קלף, עבודה עם אור, והקבוצה הרביעית זה בניית הבית. גם הלחם והבגד זה מתקשר ישירות לעבודת המשכן? כן, בוא נראה. אני לא אגיד, זה דברים שהם תפסים גם, אתה יודע, ענייני די יומה של כולם. בגלל, נכון מאוד, ובגלל עשו את זה במשכן, וכל מה שעשו במשכן, אז בענייני די יום היום, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בשבת, אבל תכף תראו שברגע שאנחנו יודעים את היסודות, הכל הופך להיות כל כך קל, כל כך בהיר, כל כך נהיר וכל כך פותח את השכל. תסתכלו. בואו נסתכל על הקבוצה הראשונה. בבית המקדש היו אופים את לחם הפנים. אז עכשיו אנחנו הולכים פשוט הגיוני שכלתני. כשאנחנו באים ורוצים לאפות לחם, אנחנו עושים את כל התהליך מההתחלה. קודם כל... חריש. נכון, לפני חורש, אבל פה זורע. נכון, את צודקת. קודם כל חורש. אני לא אכנס פה לעומק של הרזולוציות, למה פה קודם זורע ואחר כך חורש, אבל נכון, את אומרת נכון. קודם כל אנחנו חורשים את האדמה. מה השלב הבא אחרי חרישה? זורעים. אחרי שאנחנו זורעים, זה גדל. מה אנחנו עושים אחרי שזה גדל? קוצר, קוצרים. אחרי שקוצרים, יש עכשיו ערימות של חיטים. מאמר. אני אוסף דברים ביחד. אני מאמר את כל השיבולים. אחרי מאמר, יש דש. מה זה דש? דש, אמרנו שאנחנו רוצים הרי להוציא את החיטים מתוך השיבולים. מה עושים? עושים דש. דש זה להוציא דבר מתוך דבר. מה הכוונה? היו לוקחים את כל החיטים, את כל השיבולים, שמים אותם על הרצפה, מביאים את השור שלי ג'קי, עולים על רפסודה כזאת, על חתיכת עץ, אומרים לג'קי אודרוב, ג'קי השור מתחיל לנוע, המשקל שלי שעולה על השיבולים מפריד את החיטים מהמוץ, את החיטים מהפסולת שלהם, ועכשיו כל החיטים מופרדות מהמוץ. השלב הבא, זה נקרא דש, דש זה להוציא דבר מתוך דבר. השלב הבא חדש זה זורה. מה זה זורה? נכון. זורה, לוקחים את כל החיטים. עכשיו אנחנו צריכים להפריד את החיטים מהפסולת, מהמוץ. לוקחים כלשון, מרימים את כל השיבולים שהחיטים נפרדו מהם, זורקים אותם באוויר, ברוח ומעיפה את כל הפסולת. זה נקרא זורה. כן, בניצ'ל. שזורקים סוכריות בבית כנסת, זה לא זורה? יפה, אז תגיד לי למה זה לא. תגיד לי למה זה לא. בגלל שזורה זה להוציא אוכל מפסולת על ידי רוח. הרי כשאנחנו עושים זורה, אנחנו זורקים את השיבולים. תלך קצת אחורה, אני לא יכול לכם לא לראות אותך. אנחנו זורים, אני זורק את השיבולים והרוח מעיפה את כל הפסולת. הרוח היא שחקן משמעותי. בדיוק, זה זורה. זורה זה להוציא אוכל מפסולת על ידי רוח. ואז באה הרוח, העיפה את כל הפסולת, והחיטים נופלים. אבל החיטים נפלו והתערבבו עם אבנים. אז אני צריך להפריד ביניהם. מה המלאכה אחרי זורה? בורר? בורר. אני מפריד את החיטים מתוך האבנים. זה נקרא בורר. אחרי שהפרדתי את כל החיטים, תזכרו, המטרה הסופית זה לעשות לחם. מה אני עושה עם כל החיטים? תוכן אותם. זה נקרא תוכן. עכשיו יש לי מוקה, יש לי קמח. מוקה זה, קמח זה מוקה ברוסית. יש לי עכשיו קמח. עכשיו אני רוצה לעשות fine tuning. אני רוצה שהקמח יהיה fine. אני רוצה שהקמח יהיה משובח. אני לוקח נפה, מרקד.
לוקח את הקמח, מרקד אותו, שיצא, נכון, מרקד, שיצא רק החתיכות דקות של קמח. אחרי מרקד, אני לוקח מים, מערבב ביחד, זה נקרא לש. והשלב האחרון, אופה. עכשיו תראו, יש לנו כבר 11 דברים שאנחנו יודעים שעשו במשכן בבית המקדש. קבוצה ש... יותר קל לטרוף תרנגולת. מה יותר קל? יותר קל לטרוף תרנגולת. מאשר מה? לאפות לך. מה אתה אוכל? אומר לו לחם. זה טעים, איך עושים את זה? תלמד אותי. אז הוא מתחיל. נכון מאוד, אמת ויציב. ולכן הלחם הוא נקרא המלך של כל מאכלים, כי עובדים כל כך קשה בשביל לעשות אותו. עכשיו רק תשימו לב, תשאלו ילדים איך עושים לחם, אז הוא יגיד לכם, הולכים לסופר, יש חלה, לוקחים חלה, שמים בשקית, ככה עושים לחם, הנה זה לחם שעשינו. אז לא, אז אנחנו רואים את כל התהליכים. אז יש פה 11 פעולות ב... 11 פעולות באפיית לחם. בשביל לחם הפנים שהיה במשכן ואחרי זה היה בבית המקדש. קבוצה שנייה, הכנת בגד. עכשיו תראו טוב. ברגע שיש לנו את הסדר של הדברים בראש, אתם תכף תראו איך פתאום הכל מתחיל להיות בהיר לגמרי. קבוצה שנייה, הכנת בגד. קודם כל, איך עושים בגד? קודם צריך לתפוס את הכבש. לגזוז את הצמר, נכון? אני בא, אני תופס את הכבש, אני גוזז את הצמר. זה נקרא מלאכה ראשונה, גוזז. לגזוז את הצמר. אחרי שאני גוזז את הצמר, מה הצבע של הכבש? בדרך כלל ככה שהיא הולכת עם הצמר עליה, מה הצבע שלה? לבן עם לחלוטין. אוף ווייט, נכון? עכשיו אני רוצה לעשות ממנה צמר לבן. אז אחרי שאני גוזז, מה אני עושה? מלבן, מלבן. אני שוטף טוב טוב את הצמר, מלבן. השלב הבא אחרי מלבן, הרי מה המטרה הסופית? זה לעשות חוטים ולעשות בגד, נכון? אז איך הוא צריך לעשות חוטים? אם אני לוקח את הצמר שליבנתי אותו, שניקיתי אותו, אני רוצה לעשות ממנו חוטים. קודם כל אני צריך מנפץ, לוקח ומסרק אותו. אני לוקח את כל הצמר שמלא קשרים מכל הקוצים שדולי הולכת בשדה. אני עכשיו מסרק אותה, ועכשיו אחרי שסירקתי אותה זה נקרא מלאכת מנפץ. מנפץ, יעני זה מקביל לסרק את השיער, זה מנפץ? זה או מנפץ או גוזז, תכף אנחנו נדבר על זה בפנים, ניכנס פנימה. אז זה מנפץ, מנפץ זה סירוק הפרדה לצורך תביעת חוטים. מנפץ, אני מנפץ, מסרק את כל הצמר. השלב הבא, אני צובע, בא לי עכשיו בגד תחלת. לוקח וצובע את כל הצמר היפה שניפצתי אותו. השלב הבא, לוקח את החוטים ועושה מהם, לוקח את הצמר ועושה מהם חוטים, נקרא תובע. השלב הבא, זה נקרא מסך. מסך ועושה שני בתי חיט, ועושה שני בתי נירים. מסך, אני אראה לכם את זה בפנים, כי זה, אנחנו לא כל כך רגילים לפעולה הזאת, אבל אני אראה לכם, תסתכלו. מסך, אחרי שיש לי כבר חוטים בצבע תחלת, אז מה שאני עושה, לוקח מכשיר שנקרא נול, כמדומני. נול. ואני עושה ממנו, עכשיו לוקח את כל החוטים ועושה ממנו, עכשיו מסובב אותו. אני, זה נקרא מסך. מסך מלשון מסך, ככה אני זוכר את זה, מסך. האמת, בהלכות שבת אין לנו כל כך מצבים כאלה, אבל שנדע את הסדר של הדברים. אחרי מסך, אנחנו עושים שני בתי נירים. זה משהו, שוב, במכשיר הזה עושים ריבוע ועוד ריבוע. ואז אנחנו מסובבים ומותחים את זה, אולי סבתא הייתה מספרת לנו במכונת תפירה איך היא עושה את זה. השלב הבא זה עורק שני חוטים. אחרי ששמתי את החוטים, חלק בשתי, חלק בערב, שתי וערב, נכון? ואז מתחילים עכשיו להרוק ביניהם. אז השלב הבא ביוטט זה עורק שני חוטים. השלב הבא, אחרי שהרקתי שני חוטים, פוצע שני חוטים. הרקתי, ויש לי כבר חתיכת בת, אז את השאריות אני חותך. השלב הבא זה קושר. קושר, נכון, יש לי עכשיו שאריות, אני לוקח וקושר אותם כדי שזה לא ייפרם. השלב הבא זה מתיר. השלב הבא זה תופר. תופר, והשלב הבא זה קוריאה על מנת לתפור. קוריאה על מנת לתפור, כי באיזשהו שלב, נגיד, אני אגיד לכם במה היו עושים תופר. היו עושים רשתות של דייגים. למה רשתות של דייגים? כי הם רצו להשיג, רצו לתפוס חלזונות. למה לקחו חלזונות? לצבע. איזה צבע? הצבע של ציצית היה בצבע כחול. היו עושים את זה מדם של חילזון שעולה פעם ב-70 שנה מהים.
הדם של החילזון זה היה שייך לשבט זבולון, לכן הם היו כל כך עשירים, היו משלמים על זה הרבה בוכתות של כסף. מה שזה במוזיאון בחוף דור? בחוף דור? בחוף דור במוזיאון יש אחד כזה. יש היום גישה שיש כאלה שהולכים עם ציצית תכלת, אבל רוב הציבור לא קיבל את זה, כי הוא אומר שאנחנו לא יודעים איפה החילזון הזה. החילזון עולה פעם ב-70 שנה, ואין לנו מספיק ידע מתי החילזון הזה עולה, ומי זה החילזון ואיך עושים את הדם שלו. יחד עם זאת, בגלל בתקופת בית המקדש, היו צריכים את התכלת בשביל הציציות, אז היו עושים חוטים, היו עושים רשתות של דייגים בשביל לתפוס את החילזונות האלה, היה צריך כושר, והיה צריך גם קורא על מנת לפור. אם הרשתות האלה היו קרועות, מה היו עושים? היה קצת חתך פנס, היו קוראים את זה עוד יותר על מנת לתפור, על מנת לחזק את הרשת הזאת. תכף אנחנו ניכנס פנימה ואתם תראו איך הכל מובן. סיימנו את הקבוצה השנייה של הכנת בגד. קבוצה שלישית, עבודה עם אור. למה היה צריך אור בבית המקדש? להכין קלף. להכין מזוזה, להכין תפילין, עשו את זה עם אור. מה צריך בשביל שיהיה לי אור? קודם כל צבי. לתפוס אותו. לתפוס את הצבי. מגיעים לצבי, צדים את הצבי. אחרי שאני צד את הצבי, שוחטים את הצבי. שוחטים אותו. אחרי זה מפשיטים אותו, מורידים ממנו את האור. השלב הבא, מאבדים את האור. איך מאבדים את האור? לוקחים את האור על ידי סיד. על ידי סיד, או על ידי צועה של כלבים, אומרת הגמרא, היו מאבדים אותו. אחרי שהאור הזה מעובד, עכשיו היה צריך למחק. מה זה? להוריד לו את השערות המיותרות. אחרי שהוא עבר עיבוד בסיד, היו מורידים את השערות המיותרות, זה נקרא ממחק. חלקת חפצים לפני שימוש. נכון. אחרי ממחק יש מסרטט. היו עושים שורות על גבי האור, בשביל לדעת איך לחתוך את זה, זה נקרא מסרטט. והשלב הבא זה מחתך, אז יוצא שלחתך זה לחתוך לפי סימונים, ותכף נראה איך הכל מתקשר לנו לשבת. קבוצה רביעית זה בניית הבית, בניין הבית, זאת אומרת היו בונים את המשכן. אז קודם כל כותב, למה קודם כל כותב? כי היו כל פעם בונים את הקרשים ומפרקים אותם. בשביל לדעת איזה קרש לחבר לאיזה קרש, היו כותבים עליו, זה נקרא כותב. אחרי כותב זה מוחק. למה מוחק? מוחק על מנת לכתוב, אם משהו נגיד נמחק שם, אז אתה מוחק לגמרי וכותב אותו מחדש, זה מוחק. אחרי זה בונה את הקרשים, סותר זה כשעוזבים, היו 42 מסעות במדבר, אז בשביל להמשיך במסע היה צריך לפרק את המשכן, בשביל להמשיך במסע זה סותר. 36 זה מחבא ומבעיר. ואחרי זה מכה בפטיש ומוציא ומכניס. מה זה מכה בפטיש? מכה בפטיש זה השלב הסופי. מה הכוונה? נגיד בן אדם עכשיו הכין חרב, והחרב היא כמעט מוכנה, רק צריך לתת מכה אחרונה בשביל שהחרב תצא מושלמת. זה נקרא מכה בפטיש. מכה בפטיש זה גמר מלאכה. ואחרי זה מוציא ומכניס, הוצאה מרשות לרשות. גם אם חלק מהדברים נראים מוזרים, עכשיו אני רוצה, בן ייקח תחלק, ופה זה הדובדבן שבקצפת. תראו איך הכל פתאום מסתדר. כך ותחלק דני. עכשיו תראו איך כולנו הופכים פה לבני תורה, בחורי ישיבה שיושבים ומתפלפלים בגמרא ומשניות. תשימו לב, כל מה שאנחנו לומדים פה זה להוציא דבר מתוך דבר, ופתאום יש סדר והיגיון. ואני אגיד לכם עוד דבר, בכל העניין של הלכות שבת, כל הזמן ממשיכים ללמוד עוד ועוד. אז עכשיו אני הסקתי בדרך לא דרך דף, שבדף הזה יש את כל הפעולות שצריך לעשות בשביל לשמור שבת כמו שצריך. ופתאום יש סדר ויש היגיון. עכשיו, זה באמת הופך להיות קל. תשימו לב, אנחנו מתחילים מדברי חשמל. איזה איסור, אני שואל אתכם, בכלל בדברי חשמל, איזה איסור מעלה מתת מלאכות שלמדנו? מבעיר. מבעיר, או מבעיר, או מחפה. למה? כי כל פעולה חשמלית שאני עושה, אני עושה ניצוץ. אז יש עברה של אש. טלוויזיה, רדיו, פלאפון, אפילו תקשיבו חידוש.
אני לוקח את השעון שלי, האם מותר לי לכוון שעון בשבת? למה לא? לכאורה אין פה אש. אם הוא, יש קפיץ של פעם, אז זה מלא, אבל עכשיו תראו טוב, השעון שלי, נגיד אני רוצה לכוון אותו, ברגע שאני מוציא את זה, הוא נעצר. ברגע שאני מוציא, הוא נעצר. עכשיו שהוא נעצר, קרה פה איזה פעילות חשמלית. הוא נעצר. ברגע שהוא נעצר, אסור לכוון שעון בשבת. אז בואו נראה בפנים. האם מותר בשבת אנחנו רוצים לכוון שעון שבת? למה לכוון שעון שבת? כי אני לא רוצה להדליק אש. אז אני רוצה שהפלטה תידלק מעצמה בשבת. אני רוצה שהאור בסלון יידלק בשבת. יש כזה שעון שבת שקונים אותו עולה 23 שקלים. אני מחבר אותו לשקע, לפי הפינים שם. אני רושם באיזה שעה אני רוצה שהאור יידלק, והאור נדלק לבד. זה נקרא שעון שבת, כדי שאני לא ידליק את האור שלא יהיה פעולת מבעיר. להכין פלטה אותו דבר, כדי שאני לא צריך להדליק, לחבות מנורה במקרר. תקשיבו טוב. בן אדם פותח את המקרר, נדלק את מנורה. ברגע שהוא פתח את המקרר ונדלקה מנורה, הוא עבר על איסור דאורייתא של הדלקת אור. אז מה הוא עושה? לפני שבת מכבים את המנורה במקרר. מה קורה אם בן אדם פתח את המקרר ונדלק האור? האם הוא יכול לסגור את המקרר? לא. לא יכול לסגור את המקרר. למה? כי זה מכבה. יש מבעיר ויש מכבה, אז אסור. לכן לפני שבת אנחנו מכבים את המנורה. לנתק מכשיר בידה, להדליק אור בחדר מדרגות. להדליק אור בחדר מדרגות. תקשיבו טוב, אני יצא לי להיות בחוץ לארץ, בן אדם הולך עכשיו ברחוב במנהטן, פתאום יש שם, יש שם עין אלקטרונית, אני עובר ברחוב, נדלק אור. מותר? אם אני עובר ברחוב ואני יודע לכתחילה שיש שם חיישן, אסור לי לעבור ברחוב הזה. זה לא כזה פשוט, כי אם זה לא ניחה ל... יש פה כל מיני רזולוציות. שורה תחתונה, צריך מראש להדליק את האורות שאני רוצה שיהיו דלוקים, כי אסור להדליק אור בשבת כי זה מבעיר, אסור לחבות אור, לחבות אור בשבת כי זה מחבא. מה לגבי לחבות מכונת כביסה בתנור? לחבות מתגים חשמליים. אנחנו, אני נתתי פה מתנה בפעם הקודמת, בלי נדר נביא עוד הפעם, יש מתגים כאלה ששמים על המתגים של, על המתגים החשמליים, ואז בטעות אני יודע שאני לא מדליק את האור. מה קורה האם בן אדם שיוצא מהשירותים עכשיו מדליק אור, או מכבה את האור, כי הוא רגיל לזה, אסור לעשות את זה בשבת. מה קורה אם בן אדם מתמתח והדליק את האור? בטעות. טעות? זה לא רק טעות, זה נקרא מתעסק, אסור, זה, הוא לא נהנש על זה, אבל הוא כן צריך לעשות חשבון נפש, למה משמיים סובבו לו שהוא ככה ידליק את האור. אסור להדליק ולחבות אור בשבת. לנתק פעמון חשמלי, לנתק את הטלפון. כל זה, דיברנו על מחבם אוויר. זהירות מחיקת אותיות. עכשיו תקשיבו טוב, ופה אנחנו נכנסים קצת למחשבה. האם מותר להפריד גביעי לבן? לא. למה לא? ממה שלמדנו, מה החשש לקחת שתי... יופלה במתיקות מעודנת, לא גזול מתנובה, ולהפריד אותו. זה לא בורר? בורר לא. בורר זה להוציא אוכל מפסולת. אולי אתה יכול להתחתך. מחתך! חזק וברוך. להפריד לבן, זה נקרא מחתך, אסור לעשות. האם מותר בשבת זרקו סוכריות, בשבת חתן, ועכשיו הילדים באים ולוקחים את הסוכריות. הם פותחים את הסוכריה, מותר לפתוח את הסוכריה ולאכול? זה דש, לא. לא, רגע, מותר לקחת את הסוכר ולאכול. אוכל מפסולת מותר להוציא, לא? אוכל מפסולת מותר לעניין בורר. דאס זה להוציא דבר מתוך דבר, תכף נראה את זה. אבל בעניין של סוכריה, לפתוח את הסוכריה ולאכול מותר. אבל אם זורקים פסק זמן, זורקים לא יודע משום מה, זורקים חתיכות פסק זמן. הילד בא, אבא לי, אני יכול לאכול את הפסק זמן? שתי שאלות אני צריך לשאול אותו. אחד, האם אתה בשרי? כן. שתיים, שתיים, רגע, אם אתה פותח את הפסק זמן, יכול להיות שתעבור פה על איסור. איזה איסור יכול לעבור בפתיחת פסק זמן? לא יכול להיות, מחתך. אין מחתך, כי מחתך ראינו, זה ללכת לפי הסימונים. אין סימון במחתך, אין סימון בפסק זמן, אבל איזה איסור יש? מוחק. למה מוחק? אותיות שרשומות על המרכיבים של הפסק זמן, ברגע שהוא פותח, הוא חותך את האותיות, הוא מפריד אותיות. זה מוחק, וזה אסור לעשות. אם פותחים בזהירות? אז אפשר. אז זאת אומרת, בשבת אי אפשר לפתוח לך. זאת אומרת, לא. אפשר להיזהר ממוחק. אתה יכול לפתוח רק למעלה בעדים. חיבה למעלה, ואז לפתוח את האותיות. אני מתקן, הם עושים את זה שהחלק שבו את פותחת לא כתוב על המוחק. יפה, יש מותר.
יש שיטות, יש נראה לי שאפשר... אני רק מראה לכם איך עכשיו, אני מראה לכם ומוכיח לכם איך עכשיו שאנחנו יודעים טוב מאוד את הלמטת מלאכות, פתאום יש סדר, יש היגיון. מותר לי לפתוח פסק זמן בתנאי שאני לא בשרי ובתנאי שאין שם מוחק. האם מותר לפתוח שקיות חלב? האם מותר לפתוח שקית חלב? שאלה קצת מורכבת. אנחנו רואים פה שעדיף לפתוח שקית חלב לפני שבת. למה? גוזר. שבת עם זוהר. אין איסור גוזר. בלמד את מלאכות לא למדנו מילה גוזר. אני מחמרה. תהיו איתי בלמד את מלאכות. אני אגיד לכם, טוב, זה קצת מורכב, אבל אסור לפתוח שקית חלב, כי אתה יוצר כלי. מה זה יצירת כלי? איזה איסור יצירת כלי? מה זה השלב הסופי של יצירת כלי? איך זה נקרא? נכון? מכה ופטיש. ברגע שהוא לוקח עכשיו את החלב וחותך, הוא הפך עכשיו את השקית חלב לכלי. מה הכוונה? אחרי שהוא יסיים לשתות את החלב, הוא יכול לקחת את השקית ולמלות אותה בבוטנים. היא הפכה להיות כלי. זה נקרא יצירת כלי. אז לפני שבת אני רוצה לפתוח את החלב. מה קורה אם בכל זאת בשבת אני נתקע? אז אני אפתח את החלב, אבל בצורה כזאת שלא יחתוך לגמרי, או לא ייצור כלי לגמרי. אני אשאל אתכם עוד שאלה. אני רוצה בשבת לאכול טונה. הטונה סגורה. האם מותר לי לפתוח את הטונה בשבת? זה לא מחתך? שאלה יפה. אני גם חשבתי שזה מחתך כמו שבני אומר, אבל למה זה לא מחתך? למה אתה חושב שזה מחתך? כי יש שם סימון. זה סימון, ואתה מפריד. אמר לי תלמיד חכם, שמואל זה לא סימון. זה לא סימון. סימון זה נייר טואלט. בן אדם הולך לשירותים, יש קפקובים. זה נייר טואלט. זה מחתך. מחתך זה תמיד לפי סימון. פה אמר לי, זה לא סימון. זה הדרך. ככה סגרו את זה. מה בכל זאת אני חושש? ממה? ממכה ופטיש. מיצירת כלי. ולכן אני אקח את הקופסה של הטונה, אני אתן לה חור למטה, ואז אני אפתח אותה מלמעלה. כי אז ודאי לא יצרתי פה כלי. ואז ודאי לא יצרתי כלי. אתה משתמש במספריים וליזור בעצם? משהו שהוא לא מסומן? התשובה היא לא, כי מספריים זה מוקצה, זה עוד עניין. מספריים זה גזירה דרבנן, מוקצה זה גזירה דרבנן, כלומר, כל מה שאסור להשתמש איתו בשבת הוא נקרא מוקצה. אבל זה סוג, יש ארבע סוגי מוקצה, ומספריים זה נקרא מוקצה. רגע, גם לא. שנייה. מספריים זה נקרא מוקצה שמלאכתו לאיסור. ומוקצה שמלאכתו לאיסור אפשר להשתמש רק לצורך גופו ומקומו. אנחנו לא ניכנס לזה, כי שוב, תדעו לכם שמה שאנחנו לומדים עכשיו מלמעלה, אני כל יום, בלי נדר, לומד הלכות שבת. כל פעם מופיעים שאלות, אבל אני רוצה שיהיה לנו בראש תלמד את מלאכות, ואז נוכל להוציא דבר מתוך דבר. אז מה אתה שואל לכם? עם סכין. לא, הרי אמרנו שמחתך זה האיסור שיש לי בראש לגבי לא לחתוך דברים. אני לא חכם מאוד, אני יודע, מחתך זה לחתוך. אתה אומר סימון, יש משמעות לסימון. כן, נכון. אז אני שואל, לחתוך משהו בלי סימון, אתה? כן. מותר לחתוך מלפפונים בשבת? ודאי שכן. לא, אני מדבר על נייר, אני מדבר על... רק אם יש סימון, רק אם יש סימון. רק אם יש סימון. אבל עוד דבר, תשימו לב. חתיכת נייר, אתה רוצה לחלק לילדים שיהיה לשניהם לפעמים. אסור. כי זה לא רק אם יש סימון, זה גם אם אני צריך את הגודל. אני אתן לכם דוגמה. בשבת אנחנו משתמשים בניילון לשולחן, שבת, נכון? כן. נגמר עכשיו הניילון הזה מלוכלך, ואני עכשיו רוצה לשים ניילון אחר לסעודה שנייה. האם מותר לקחת את הגליל של הניילון, ולהחליט איזה מידה ולחתוך עם מספריים? אולי זה שני בתי מילים? לא, מחתך. זה מחתך כי אסור לי לחתוך לפי מידה. אם אני צריך את המידה, בשבת אסור לי לחתוך לפי מידה. ולפתוח, לשים על השולחן ולהשאיר את הגליל למטה מותר? אפשר. צריכים להגיד שכדאי לך נהיה נשלף. או שאתה מכין שלוש... עוד דבר, זה עוד דבר, תכף אנחנו נדבר. הנה אומר רבי מאיר פה, דיברנו על מחתך, צריך נראה בפנים, דיברנו על מחתך, אז לכן נייר טואלט בשבת אסור לנו להשתמש, כי זה גם לפי קווים, לפי סימונים, מה עושים? מכינים, מביאים נייר נשלף, לפני שבת ששולף. בואו נמשיך. לא, יש לי שאלה, אם אתה לא חותך לפי מידה, המידה היא כזאת, ואתה משאיר עוד וחותך... שזה יותר גדול, שאלה ממש טובה, אני חושב שאסור, כי לפי מידה זה אומר, לאו דווקא בול לפי השולחן, כי גם אם אני משאיר עוד מטר, אז בכל זאת אני חותך, זה נקרא לפי מידה. אבל מה שאמר פה ארי, אני חושב שזה כן אפשר, מה הכוונה? נתקעתי בלי ניילון לשבת, אני לוקח את הגליל, אני פורס אותו על השולחן, אני פותח, ושאריות של הגליל אני משאיר על הרצפה. בלי לחתוך. כן. אוקיי, זה שאלה טובה מה שאת שואלת, בואו נמשיך.
האם מותר להוריד פתקית מעל החלות? יש חלות בשבת? עכשיו להוריד את הפתקית מעל החלה, איזה איסור? ממחק זה למחוק אותיות, או ממחק יותר נכון, אמרנו שממחק זה ליישר דבר. למשל, מה זה ממחק? לקחת סבון, לשפשף, מוריד שכבה כלשהו. מוריד שכבה, נכון. אין מפשיט, אין איסור מפשיט. יש מפשיט, נכון, נכון. מפשיט זה נכון, זה להוריד את האור. בורר, נכון. להוריד חלה, להוריד את הפתקית של החלה מחלה זה נקרא בורר. כי תשימו לב, מה זה היה בורר? בורר זה להוציא את החיטים מהאבנים, נכון? זה אומר להוציא אוכל מפסולת, כלומר להוציא את הדבר החשוב מהלא חשוב. אם עכשיו זה מותר, אבל להוציא את הדבר הלא חשוב מהחשוב זה בורר. אז אם יש לי עכשיו חתיכת מדבקה של חלה, להוציא אותה לבד אסור, מה אני יכול לעשות? או שאני אוכל את כל החלה מסביב, או שאני קורא חתיכה מהחלה וזז להוציא אוכל מאוכל. ודוגמה נוספת, בשבת השתיתי תה, נכנס זבוב לתה, להוציא רק את הזבוב, אוף, זה אסור. אבל להוציא זבוב עם קצת תה מותר, כי זה להוציא אוכל מאוכל, זה לא להוציא פסולת מאוכל. בואו נמשיך עוד טיפה. לאסר הכל לפני שבת זה גזירת דרבנן, אני לא אדבר על זה עכשיו. לפתוח קופסאות שימורים, אז אמרנו שזה או מכה בפטיש או מחתך. להכין מאכלים שזקוקים לתחינה, מה הכוונה? האם מותר לי בשבת לקחת אגוזים ולעשות תחינה של אגוזים? לא, מה זה, זה כמו לעשות תוכן דאורייתא. האם מותר לי בשבת לקחת סלט לקצוץ אותו דק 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 דק? כן. לא, זה תלוי מה הרגילות. אם הרגילות שלי לאכול סלט שהוא קצת עבה, אבל אני חותך אותו דק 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 דק, יכול להיות שיש פה איסור תוכן. אם אני לוקח ירקות בשבת ויש מכונה שכזה רייזר כזה, אולי אסור לעשות את זה בשבת, כי זה תוכן, עושה את הירקות ממש ממש דקים, אז אסור לעשות את זה. אבל לחתוך דק, אין לך בעיה, לחתוך סלט דק. לחתוך סלט דק, אפשר, תלוי, אבל אם זה מאוד מאוד דק, אפשר לחתוך, אבל צריך להיזהר שזה לא יהיה מאוד מאוד דק. האם מותר להשחיז בערב שבת סכין? לא, לא, לא בערב שבת, בשבת מותר להשחיז סכין? לא. למה איסור? זה לא ממחק גם? אולי ממחק, אולי מכה בפטיש. מכה בפטיש, כי זה הסוף של המלאכה. בואו תסתכלו במוצרי ניקוי. להכין נוזל ניקוי נוזלי. היום כל הנוזל ניקוי נוזלי. אבל אם מותר, פעם היה נוזל ניקוי, זה היה משחה. משחה, לוקחים ומרבבים עם מים, אסור לעשות את זה בשבת. למה? ללוש, לא? לא, לא, כי האיסור פה זה ממרח, אסור לקחת משחה. האם מותר לשטוף ידיים עם סבון בשבת? סבון מוצק? זה אסור למחק, לא? ממרח, ממרח, אסור לעשות את זה, נכון. האם מותר... סבון נוזלי, לא? סבון נוזלי, משתמשים רק בסבון נוזלי. תסתכלו במוצרי ניקוי. תקשיבו טוב. בשבת אמרנו שמותר לשטוף כלים, אבל רק עם סקוטש שאין בו ספוג. יש סקוטש מיוחד של שבת, למה? מה הבעיה בספוג? סוחט. מה זה סוחט? איזה איסור מילה מתת מלאכות? אין סוחט? אין סוחט? מה אתם אומרים? אני גם הסתפקתי בזה, התייעצתי עם תלמידי חכמים. מה אתם אומרים? מה זה סוחט? סוחט זה או בורר. אם זה בבגד זה מלבן. אולי זה מלבן. בדיוק. אם זה בבגד זה מלבן. סוחט זה כאילו מנקה את הספוג. מלבן או בורר. או בורר. או לש. או... למה לש? לא, אבל אסור לשחות בשבת. דרך אגב, בשבת, בגלל איסור סוחט, אנחנו לא משתמשים במברת שיניים רגילה, רק במברת שיניים מסיליקון, שהשערות הן לא סופקות, וגם שהשערות הן לא צמודות. בשבת האם מותר לשים משחת שיניים? לא, ממרח. ממרח? אבל ממה זה בא ממרח? הרי זה לא בא למטה, תזכיר לי, ממה זה נגזר ממרח? ממרח, ממרח, ממרח. כי הוא לא מופיע פה בלמטה. זה כמו להיות. קוצר צובע, לא? ממרח, ממרח. ממרח בין לי זה... ממחק, ממחק, נכון. ממרח זה תולדה של ממחק. בואו נמשיך עוד טיפה. אנחנו ממשיכים. האם מותר לחתוך נייר טואלט בשבת? לא. למה? מחתך.
בשבת אנחנו משתמשים רק במי פה. האם מותר בשבת לחתוך צמר גפן? אני צריך צמר גפן בשבת? לחתוך צמר גפן. זה מחתך כי זה לפי מידה. אם אני לוקח כמה שאני רוצה מלא, אבל אם זה בדיוק הגודל שאני צריך, זה מחתך. האם מותר לחתוך בפוט ניילון לפי מידה? לא. אמרנו שעשו. האם מותר, יש לי עכשיו זבל, ואני עכשיו רוצה להוציא את השקית זבל, לזרוק אותה לפח, ואני רוצה לשים שקית חדשה, האם מותר לעשות, להוציא שקית, לחתוך שקית זבל חדשה? לא, זה לא מחתך. מחתך, זה לפי סימונים, לפי מידה, נכון? האם, תקשיבו טוב, צריך לפני שבת, תסתכלו ב9, מוצרי ניקוי, להוציא סבון צובע ריחני באסלה. יש בן אדם, יש לו סבון באסלה, כחול, הוא מוריד את המים, יש עכשיו כחול. איזה איסור יש פה? צובע. אבל זה לא דאורייתא, כי לדאורייתא הוא עכשיו צריך את הצבע. פה לא אכפת לו שיהיה צבע או לא יהיה צבע. בכל מקרה, גזירה דרבנן, אנחנו מוציאים את הסבון הזה. עוד דבר, יש חשש של צובע, להלכה נפסק, אין צובע באוכלים. אין צובע באוכלים. אבל מי שיחמיר, תבוא לברכה לכן. בשבת, האם מותר לי להכין תה בשבת? תקשיבו, האם מותר לי לקחת טיון בשבת ולשפוך עליו מים רותחים? למה? אז אתה צובע את זה. איסור? בישול. בישול, איסור מבשל. למה? כי התה הוא נקרא מקלי הבישול. העלים של התה נקראים מקלי הבישול, ולכן לשפוך עליהם מים חמים אסור. אז מה עושים? לפני שבת לוקחים כוס, מבשלים כמה טיעונים, ועכשיו עושים תמצית לשבת. ומהתמצית הזאת עכשיו אני שופך לכוס, ומוסיף מים, נכון? עכשיו, תקשיבו טוב. רגע, אבל אנחנו עושים כלי שני. כלי שני, למה? כי יש הלכה שאומרת כלי שני לא מבשל. מה הכוונה? המיחם זה כלי ראשון. עכשיו לקחתי מהמיחם ושמתי לכוס הזאת. לא מבשל. זה נקרא כלי שני, אבל יש שיטה בפוסקים שהעירוי, המים עכשיו שנשפחו, זה נקרא, זה הופך את זה עדיין לכלי ראשון. כלי שני ודאי לא מבשל. אז איך עושים תה בשבת? אני לוקח מים, שופך מהמיחם, לוקח מפה מעביר לכוס שנייה, לכוס הזאת אני מוסיף תמצית תה. האם מותר להכין קפה שחור בשבת? קפה טורקי. איך אתה עושה אותו? לא מבושל. האם מותר להכין נס קפה בשבת? מה ההבדל? התשובה היא כן, וקפה טורקי לא. מה ההבדל בין נס קפה לקפה טורקי? כי הם כבר בישלו אותו. הקפה, נס קפה הוא כבר מבושל, ולכן אין בישול אחר בישול. קפה טורקי הוא מעולם לא בושל, הוא קלוי. ולכן יש בישול אחר קלייה. אני מכניס אתכם פה פנימה, אבל שורה תחתונה, קפה טורקי לא מכינים בשבת. אבל זה קלוי, מה ההבדל בקלייה לבישול? יש הבדל, כי קלייה זה לא בישול. אבל אין לך, איפה כתוב בישול? אין לך בישול, זה נגזר מאופה. אשכנזים מבשל, מבהיר, מבהיר, או אופה, זה נגזר מאופה. קלייה זה בישול. קלייה, זהו, אז זה מחלוקת בין ספרדים לאשכנזים. בואו נתקדם עוד טיפה תרופות. האם מותר לקרוע נייר שעל גבי תרופה? בן אדם צריך לקחת תרופה בשבת. האם מותר לו לקחת את הפלטה הזאת, שיש בה את הקפסולות, ועכשיו לשבור את הקפסולה, להוציא? האם מותר? למה אסור? איזה איסור? נכון, מחיקה של אותיות. אז מה עושים? קודם כל, אסור, תקשיבו טוב, אסור לקחת תרופה בשבת, אלא אם כן, כמו שאת אומרת, מצבו קשה. מה זה בהגדרה מצבו קשה? חולה שאין בו סכנה. כלומר, הוא נפל למשכב. מה קורה חולה שיש בו סכנה? פיקוח נפש, מותר הכל, הוא יכול לעלות על הרכב ולנסוע לטרם. אבל חולה שאין פה סכנה, כלומר הוא נפל למשכב, לא מרגיש טוב, צריך לקחת תרופה. הוא לא הכין את התרופה לפני שבת. מה הוא עושה? הוא לוקח את הפלטה וגוזר את הפלסטיק. כי אם הוא מוציא מהנייר כסף, יש שם, הוא מוחק אותיות, כתוב שם אקמול, הוא מפריד את האותיות, אז הוא חותך את הפלסטיק. למעלה כאילו, שפוף כאילו. לא משנה. ואם כתוב באנגלית, לא משנה. לא תופס על המותר מיני יפני. האם מותר לכוון שעון מעורר? תסתכלו בפנים, האם מותר לכוון שעון מעורר בשבת? אז כמו שאמרתי, אם יש שם פעולה חשמלית, ודאי שלא. אם זה רק משהו מכני, אז מותר לכוון. האם מותר לחתוך דפים דבוקים בספר? הוא קרא ספר ושני דפים דבוקים, האם מותר לו להפריד בין הדפים? לא,
בורר אולי? או מחתך, בורר זה להוציא אוכל מפסולת. או מחתך או מוחק, כי אם הוא יחתוך את זה, עכשיו ימחקו אותיות, אסור לעשות את זה בשבת. אנחנו מסיימים, האם מותר להניח חלות ויין על השולחן, כי בשבת מותר, לפני שבת זה עוד עניין, צריך שיהיה על השולחן חלות ויין וכו'. עוד דבר, האם מותר לבדוק ולהפריד חוטי ציצית? אני לבשתי את הטלית שלי, ואז אתם יודעים, אני רוצה כל הזמן שיהיה קשר בציצית או בטלית. האם מותר לי לעשות את זה בשבת? לא. למה? קשר בר קיימא. יש בקושר, תשימו לב שאחד מלמד את מלאכות זה קושר. קושר זה קשר בר קיימא, מה זה אומר? קשר בר קיימא, דיברנו על זה בפעם שעברה, זה קשר על גבי קשר. האם מותר לשרוך נעליים בשבת לעשות קשר פרפר? כן. התשובה היא כל, נכון, כן, כי אני יכול עם יד אחת לשחרר אותו. אסור לעשות נכון קשר על גבי קשר. מה קורה אם יש לי שקית, ואני לוקח את השקית, ואני עושה ככה, קושר אותה. אי אפשר. אסור לעשות את זה בשבת, זה נקרא קשר בר קיימא, כי כדי להפריד אני צריך שתי ידיים. בשבת אפשר רק לקשור קשר שאפשר להפריד אותו עם יד אחת. האם אני יכול להפריד עניבה בשבת? תלוי. אם כיוונת שזה תוכל להפריד אותה ככה, אז כן, אבל אם כיוונת אותה שהיא תישאר לעוד כאילו, נגיד, לעוד חודש, אז לא עשו. אמת ויציב, נכון מאוד, עמית אומר נכון. אם כשאשתי קשרה לי את העניבה, היה בדעתה, שמואל תשים לב טוב, אני לא קושרת לך עוד פעם העניבה, היא אמורה להיות לך עכשיו למשך חודש ימים. ואני בשבת שחררתי אותה, עברתי על איסור מתיר, כי זה היה אמור להיות להרבה זמן. אבל אם בדעתי היה לשחרר ועוד פעם לשים, אין שום בעיה אפשר. האם מותר לקחת מסמר בשבת לדפוק בקיר? לא מכה בפטיש. כן, אבל מה זה האיסור הלכתי? קבוצה רביעית, נכון? בונה? יפה, בונה. האם מותר לי בשבת, תקשיבו, נפלה תמונה בשבת, האם מותר לי לקחת את התמונה, לשים אותה על הקיר? מתקן. אין את... כי אתה משנה את ה... איסור, בונה. בונה. עכשיו זה תלוי. אם בדעתי לקחת את התמונה, ואני כל פעם שם ומוריד, שם ומוריד, כל פעם מגיע אליי, אורח, הנה בוא תראה איזה תמונה יפה ציירתי, ואני מוריד, אז מותר לי, כי אני לא עושה פעולה. אבל אם אני שם אותה על הקיר, ואני יודע עכשיו שהיא הולכת להישאר שם חודש ימים, איסור בונה בשבת. לפני שבת, לפני כמה חודשים, יש לנו במרפסת הרסל, ועשינו ניקיונות לפני שבת, ובשבת שחרנו לשים את הארסל. האם בשבת מותר לי לבוא ולשים את הארסל? קשר, לא? יש לי, אני, הארסל שלי הוא עם קליפס. עשיתי ארסל עם קליפס. לא, זה מכה בפטיש, אתה יוצא רש מעין אבל. לא, מכה בפטיש זה הפעולה האחרונה, זה לא מכה בפטיש, אבל יש פה איסור, איזה איסור? בונה. כי כל דבר שאני מחבר אותו עכשיו לבית, זה איסור בונה, אסור לי לעשות את זה בשבת. האם מותר לי בשבת להסתרק, מסרק? מתיר, מתיר קשרים, מנפץ. מנפץ, אבל מנפץ זה יותר נכון לחיה, זה יותר איסור. האם מותר לי להוציא שערות בשבת? אך. למה? גוזז. גם להסתרק אסור בשבת מדין גוזז. אמא שלי אומרת בשבת, אתה עושה עם היד את השיער שלה ולא... לא עם מסרק, כי מסרק בשביל לא לתלוש שערות בשבת. האם מותר בשבת, דיברנו על זה, האם מותר לי בשבת, האם מותר לי בשבת, יש עכבר שמסתובב בבית, לא על אף אחד מישראל, ואני רוצה, נכון, ואני רוצה לתפוס את העכבר בתוך שקית ולשים אותו בפח. מותר? לא, צעד. אסור. ומה קורה, דיברנו על זה שאני רוצה לשטוף את הידיים בשבת ויש לי חומני בכיור. מותר לי לפתוח את ה... נכון, זה... שוחט. מותר לי לפתוח את הברז? לא. שוחט. אלא אם כן זה נחש ארסי שרוצה לתפוס. נכון מאוד. נכון מאוד. ואם הנחש ארסי והוא בורח, אני יכול לרדוף אחר ולתפוס אותו.